טוב, ערב טוב לכולם. עונג גדול להיות פה הלילה בביתו של חברי משכבר הימים, צחי אלמוג. אנחנו היינו חברים כבר מגיל 16, עוד רק התחלנו את חיינו, והנה אנחנו יושבים פה. אמרתי לו שנכנסתי, תגיד שהיינו נוסעים אז באותם ימים, חלשת שניפגש פה בקווינס. הקדוש ברוך הוא, רבות מחשבות בלב איש, והצעת השם היא תקום. טוב, לא באנו לדבר על דברי הוואי היום, המצב קשה כמו שאתם יודעים. אנחנו נמצאים בחודש הכי קשה שהיה מאז השואה. מאז השואה, עם ישראל לא היה במצב כזה קשה כמו בשלושה שבועות האחרונים, זה כמעט חודש כבר. את שרי ליעקב, בעזרת השם גם החלק השני של המשפט יתקיים וממנה יבשע. הלב כמובן נשבר על כל חייל שנופל. כבר הבנתי ש-16 חיילים עד עכשיו נהרגו. כמה דם נשפך בעם ישראל רק כדי שנוכל לחיות. עשיתי פעם חשבון מקום המדינה, זה לפני האסון הזה. החשבון עשיתי אותו לפני כמה חודשים. מקום המדינה מתו בארץ מעל 24,000 אנשים בפיגועי טרור ובמלחמות. ועשיתי חשבון לפי כמות הימים מאז קום המדינה, יצא בן אדם ליום. הקורבן היומי, קורבן התמיד. כמובן עכשיו בעקבות המספרים שעלו, זה כבר 1 נקודה משהו, לצערנו הרב. זה המחיר שאנחנו משלמים רק כדי שנוכל לחיות בארץ הקודש. ויש על זה פסוק בתורה, עליך הורגנו כל היום. מה זה עליך הורגנו כל היום? שאנחנו מגיעים יום אחד אחרי שנעזוב את העולם, לעולם, לבית דין של מעלה, יהיה לנו טענה אחת חזקה. בין בהיינו צדיקים, בין בהיינו רשעים, טענה אחת תהיה לנו. שיכולה לעזור לנו בדין. מה היא? תזכור הקדוש ברוך הוא שעליך הורגנו כל היום. מה פירוש? שכל יום בהיסטוריה מאה שבחרת בנו מכל העמים, שילמנו על זה מחיר כבד בקרב הגויים האנטישמיים, שונאי ישראל, הקנאים שמקנים שאנחנו עם הנבחר, והתעללו בנו בלי הפסקה. מהיום שקיבלנו תורה ועד היום לא היה רגע של מנוחה מהם. וזה עוזר לנו בדין, כיוון שבסופו של דבר הרבה מאיתנו שילמו את המחיר על זה שאנחנו יהודים. זה לא רק בחיים ומוות, לפעמים זה גם כל מיני התנכלויות, הצקות, בעיות וכו'. יודעים מה אנחנו עוברים פה בגלות ובארץ. ויש גם פסוק, סמכנו כי נות עיניתנו, שנות ראינו רעה. מה זה סמכנו כשנות אין איתנו? אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שתהיה הגאולה בסוף, אל תשכח כמה סבלנו עד הגאולה. תעשה את החשבון של כמה עם ישראל סבל מאז מתן תורה ועד היום, עד הגאולה מכל הגויים, תחבר את הכל ותשמח אותנו לפחות באותה כמות כמו שאינית אותנו. מיד נשאלת השאלה, אז למה באמת הקדוש ברוך הוא מענה את בניו? הרי אבא שאוהב את בניו, הפוך, הוא רוצה כמה שיותר להטיב להם. איזה מין היגיון יש שאבא יבחר בבן אחד מכל הבנים, יגיד לאחרים, נו עזבו, אתם כבר לא כל כך חשובים, הבן הזה הוא כל עולמי, ועל הבן הזה הוא יושב אישית לוחצת, ומכה בו, ו... מעניש אותו וכל הזמן בהשגחה עליו, איך זה ייתכן? אז זה כל הנושאים האלה, אנחנו בשעה הקרובה נדון בהם, אחת לתמיד נבין מה הולך פה. אבל אני אתן לכם משל קטן, לפני 20 שנה, הייתי מדבר בבית גבריאל, ב-108 סטריט, באנגלית. בא אליי איזה נער בוחרי, בן ערך 17, משהו כזה, אומר לי, תשמע, אבא שלי שונא אותי. הוא לא יודע מה לעשות. אני אומר לו, למה? הוא מספר לי שאתמול בלילה הוא היה עם החבר'ה שלו בפארק שם, מעשנים מה שאסור לעשן, ואבא שלו תפס אותו באחד בלילה שם על חם. זאת אומרת, הוא חיפש אותו בכל מיני מקומות, פתאום הוא הופיע, הוא היה שם עם עוד איזה 9 נערים אחרים,
הוא אומר, אבא שלי תפס אותי בשערות, הכניס לי כזו סתירה ליד כולם, משך אותי לאוטו, זרק אותי במושב האחורי, הגענו לבית, משך אותי בשערות, זרק אותי לתוך החדר, נעל את הדלת, הוא אומר, אתה שבוע לא יוצא מפה. מזל, אמא שלי באה, בכתה וזה, בבוקר הוא נתן לי לצאת. נו, זה אבא, הוא שואל אותי. ולחברים שלי, מילה הוא לא אמר. לא הסתכל עליהם, מה, במה הם שונים ממני? כולנו היינו שם מהשנים. אמרתי לו, שוטה שכמוך. מהחברים שלך, לאבא שלך לא אכפת, מה לו ולהם? הוא צריך לחנך אותם, הם ילדים שלו, הם ההמשך שלו, מה הם בשבילו? אתה כל עולמו, כשאתה שורח ויורד מהדרך, אבא שלך, הלב שלו נשבר. כשאבא שלך נותן לך סתירה, זה לא סתירה של התעללות, זה סתירה של אהבה. כשאבא שלך סוגר אותך בחדר, זה עונש של אהבה. כי אם הוא לא יעשה לך את זה, בעוד יומיים אתה כבר תעשה דברים יותר גרועים ויותר גרועים, עד שתמות ותאבד את הכל. אז כדי להחזיר אותך כל פעם למסלול, לפעמים צריך סתירה. זה המשל, כולכם מבינים את הנמשל. ביום שבורא עולם בחר בעם ישראל, הוציא אותנו ממצרים, יש פסוקים בתורה, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם, בנים אתם להשם אלוקיכם, לא תלכו בחוקות הגויים, אשר אנוכי משלח מפניכם, כי את כל התועבות האלה עשו הגויים, ועקוץ בם. מה זה עקוץ? מלשון קץ. סוף. אל שלא תעיזו להיות דומים לגויים בשום דבר. לא בבגדים, לא בתספורות, לא בשמות, לא בתכשיטים, לא בהתנהגות, לא באוכל, בשום דבר. אני לא רוצה לראות אף אחד מבניי שנראה כמו גוי. ומה עשינו? בדיוק את ההפך. כולנו נראים כמו גויים, כולנו מתנהגים לפחות 80% כמו גויים, כולנו יש לנו השקפה ואידיאולוגיה 100% של גויים, כולנו רודפי ממון, כולנו רודפי עריות, כולנו רודפי כל מיני בצע ותועבות והכל, ומצעדי תועבה ופוליטיקה וכל מה שאתם רק רוצים, אתם יודעים את המציאות, אני לא צריך לספר לכם מה הולך בארץ ובעולם, כל מה שבורא עולם הזהיר אותנו לא לעשות, לצערי הרב עשינו. אמנם נשארה קבוצה קטנה שבקנאות השתדלה מאוד ללכת בחוקי התורה ולא להתערבב עם הגויים ולא להתחתן איתם ולא להיכנס לתרבות שלהם. והקבוצה הזאת שניסתה לשמור את חוקי התורה, מה היא קיבלה בתמורה? רק התעללויות. כל הזמן התעללו בהם, כל הזמן מגדפים אותם. לראות את הטקסטים, פליז. כל הזמן מגדפים אותם, כל הזמן... לא צריך לספר לכם... שקט, סיילנס, פליז. לא צריך לספר לכם מה היה בשנה האחרונה. עכשיו, הקדוש ברוך הוא... עשור. עשור, אבל במיוחד, במיוחד בשנה האחרונה, ראינו דברים שלא נראו אפילו בגרמניה הנאצית, עד כדי כך. ולכן, עכשיו, לצערי הרב, אני אומר את זה ממש בכאב לב, ממש בעוגמת נפש, אנחנו עכשיו משלמים את המחיר של מה שקרה. בין זה החילונים, בין זה הדתיים, בין זה החרדים, כולם נענשים, כולם סובלים באותה מידה, כולם באותה סירה, והסירה היא בתביעה עכשיו. סירה היא טובעת, השאלה אם נצליח לייצב אותה כדי שלא תטבע. אבל זה המצב שלנו. עכשיו אני רוצה להסביר לכם איך הדברים האלה עובדים בשמיים. ובלי לפחד להגיד בקיצוניות, אנשים מפחדים מהקיצוניות, אפשר להגיד את האמת עד הסוף. Okay. חבר'ה, תחברו את הטקסטים האלה קצת, בסיילנס, פליז. בקיצור... להיות קיצוני עד הסוף, אפשר להיות קיצוני. אני, אם יש דבר אחד שאתה יכול להגיד עליי, זה שאני אף פעם לא פחדתי לדבר. לדבר אני... יש הרבה שאומרים לי, הוא קיצוני, אמרתי להם, הקיצוניות היא כנראה מה שאנחנו... יש לו פה שאלה, למה 80% לא טוב? אמרת ש80% לפחות, נכון? במעשים. אז למה 20% צריכים לסבול? פורמולה מאוד פשוטה, למה 20% יהיה להם טוב? הכל אני אסביר. 20% רואים שיש לה 20% טוב, מתכוונים גם. לא, אז... אני אמרה שלא יכולה להגיע גם ב-20% האלה. לא, אז אני אגיע. אנחנו כולנו כאחד שלי, אנחנו כאחד. אז אני... 20% זה סוף היום, למה אתה צריך... רגע, רגע. וואו, מזה פחדתי. רגע. פחדתי שיהיה פה עכשיו דיון. בלי דיון. זה דרשה, לא דיון. בסוף נתווכח עד מחר. אבל בזמן הדרשה, גם במיוחד שזה מצולם,
תשתדלו ככה לשמור על השקל. אני אענה לך, במשל פשוט וברור. לאבא אחד היו 10 בנים, בן אחד טיפל בו, הוא היה עשיר, כל 9 היו עניים. לא יכלו לעשות שום דבר עבור האבא, אבל האבא הזה, הבן העשיר הזה, הוא שילם את כל ההוצאות של האבא. שם לו אחות, שילם את המשכנתה, מכונית, הכל, אוכל. הוא דואג לכל מה שהאבא צריך במשך 20 שנה. יום אחד האבא כבר הגיע לגיל מבוגר, עומד להיפטר מהעולם, הוא מכנס את כל 10 אחים לחדר, אומר להם, רבותיי, אני עכשיו נפרד ממכם, כנראה מחר אני כבר לא אהיה בחיים, אז הוא אומר לעשיר, תהיה את האחרון, כל אחד עובר, נותן לו ברכה, מחבק אותו, מנשק אותו, 2 דקות, כולם נעלמו. עכשיו הבן העשיר חושב, לא סתם אבא השאיר אותי לסוף. ממני הוא הכי הרבה מרוצה, כי אני טיפלתי בו 20 שנה, הם לא עשו כלום בשבילו. מי יודע, כנראה בשבילי יש לו את הברכה הכי טובה. נכנס הבן, הבן העשיר, אומר לו, אבא, תשמע טוב, אני ממך הכי הרבה שבור והכי הרבה מאוכזב ממך. אומר לו, אבא, זה אני הבן שטיפלתי בך. הם לא עשו כלום בשבילך, נתת להם ברכות מכל הלב. מה זאת אומרת, אתה מאוכזב ממני? אומר, תגיד, אתה אוהב אותי? אומר, בטח. אומר, תגיד לי אתה. אבא שיש לו 9 בנים עניים, מסכנים, סובלים, אין להם כלום בחיים. ואתה מולטי מיליונר, עשיר כקורח. בי טיפלת, נכון? ביני לבינך הכל היה בסדר. אבל 20 שנה האחים שלך סובלים, עבודים, רחוקים ממני, אין להם קשר איתי, כלום. מה עשית בשביל להחזיר לי את בניי אליי? שום דבר לא עשית בשביל האחים שלך. תדע שלך אני לא נותן שום ברכה, ואתה השם בכל המצב. הבנת את המשל? החרדים זה הבן הזה. 9 האחרים זה החילונים. החילונים גדלו למציאות בארץ, לא לימדו אותם תורה, לא היו בישיבות, הם אפילו לא יודעים מה כתוב בתורה. אני עד היום כבר 30 שנה כמעט מדבר, ולא מצאתי חילוני אחד שקרא את התורה פעם אחת בחיים שלו ומבין רק את הפירוש המילולי של המילים. עזוב רש"י, עזוב זוהר, עזוב גמרות, מדרשים, סודות, עזוב את כל זה. רק שיסביר את הפירוש של הפסוקים, אין חילוני אחד בעולם שיכול. אין. אני אומר לכם מניסיון, דיברתי בכל העולם, אין. לא אמריקאים ולא פרסים ולא פוסורים ולא בוחרים ולא תימנים, אף אחד לא יודע. בדור הקודם היו עוד חילונים שידעו קצת תורה, כמו התימנים של פעם וזה. אבל בדור החדש הזה, גיל 30, 40, 20, אף אחד לא פתח את התורה, לא יודע מה כתוב שם, לא יודע שום דבר. אז מאחד שלא יודע כלום, וההורים שלו לא נתנו לו דוגמה אישית, והוא לא יודע מה המשמעות של שבת, והוא לא יודע כמה זה חמור, המצעדי תועבה האלה וגילוי עריות וכל הדברים שאנשים עושים בארץ. זה לא, זה נראה בעיניו טבע. איש הישר בעיניו יעשה, מה אכפת לי מה אנשים אחרים עושים? אני עושה מה שבא לי, שהם יעשו מה שבא להם. נגמר הסיפור. ואולי אין לו לחילוני מציאות לצאת ממצבו. אלא אם כן הוא בא, מישהו מביא אותו לסמינר, או שנתן לו ספר, או איזה דיסק טוב, זה פתח לו את העיניים להתחיל להבין, ואז הוא התחיל להתעניין. אבל כל עוד זה לא קרה, רוב החילונים הם ממש מנותקים לגמרי מהקדוש ברוך הוא, בעל כורחם, זו המציאות, הם נולדו למציאות כזאת, בארץ ובעולם. החרדים הם כבר 3,300 שנה קשורים בורא עולם, אבא והסבא ואבא, עד משה רבנו. לאורך כל הדורות כולם שמרו שבת, כולם התלבשו צנוע, כולם אכלו כשר, כולם למדו תורה. אצל החרדים התורה זה כל החיים, לא מעניין אותם שום דבר אחר. מעניין אותם רק בורא עולם והתורה והעולם הבא. הם מבינים שהעולם הזה זה רק הכנה לעולם הנצח, צריכים להצטיין פה כמה שרק אפשר, כדי שאחרי זה נקצור את הפירות בעולם הבא. כמו שכתוב, היום לעשותם ומחר לקבל את שכרם. זה פסוק מפורש בתורה. כתוב, למען ענותך, הקדוש ברוך הוא מענה אותנו, נותן לנו מכות, בלי סוף. לנסותך, מה זה לנסותך? ניסיונות. כל הזמן אנחנו בניסיונות, אם זה הישמעאלים, ואם זה אומות העולם, ואם זה בעיות כלכליות, ומחלות, וקוביד, וכל מיני צרות שיש, כל שנה, שנתיים, מכות חדשות. אז כתוב, למען ענותך, לנסותך, לראות את אשר בלבבך. את תשמור מצוותיי, אם לא.
אני נותן לך סתירות ומכות ולוקח לך כסף, אתה פושט רגל ואין ביזנס וגנבו אותך ועשקו אותך ואתה חולה ואתה בבתי חולים והילד שלך חולה ואשתך וגירושים ובתי משפט וערבים וטילים על הראש וכל הצרות, אין עם בעולם שיש לו יותר צרות מאיתנו, אפילו לא מתקרב אלינו אף עם. כל זה זה פסוק בתורה. למען ענותך עינוי לנסותך לראות את אשר בלבבך, את תשמור מצוותיי אם לא. ומה ההמשך של הפסוק? להטיבך באחריתך. ושביום שאתה תיפטר מהעולם, אז אני אפרע לך בגדול על כל צרה שהייתה לך, ועל כל דמעה שהורדת, ועל כל סבל שסבלת, ועל כל הניסיונות האלה שעמדת בהם, אתה תקבל על זה שכר לעד ולעולמי עולמים, למיליארדים של מיליארדים של מיליארדים של שנים בעולם הנצח, בלי גוף, רק הנשמה. זה עונג שאי אפשר בכלל להבין מהו, עונג אלוקי, כתוב שיושבים צדיקים ועטרותיהם לראשיהם ונהנים מזיו השכינה, שזה דברים שאין לנו הבנה בהם אפילו, מה זה זיו השכינה, מה זה העונג שהנשמה יהיה לה. אבל זה אך ורק למי שעמד בניסיונות, מי ששמר שבת, מי שאכל כשר, מי שהאמין בבורא עולם, מי שלא מרד בבורא עולם, מי שכיבד את התורה, מי שכיבד את החגים, מי שלא עשה כל מיני תועבות, כל מיני דברים אסורים שכתובים בתורה. אדם כזה הוא מועד לגדולה, יגיע זמנו, הוא יקבל את שכרו בענק. מי שמרד בבורא עולם ונלחם בתורה ונלחם לסגור ישיבו ונלחם להרוס את היהדות, כמו שראינו לצערי הרם, חצי עם ככה, חצי עם ראינו בשנה האחרונה מה הלך שם, אלה ייתנו את הדין. מה שקורה בעולם הזה, כל המכות והצרות, זה כלום, זה עדיין לא העונש, צריכים להבין את זה. גם אדם למשל גנב מחבר שלו $1,000, ועכשיו הוא הולך ברחוב ובא איזה אחד עם אקדח, שדד אותו, הלך $1,000. אז מה הוא אומר בלב שלו? מגיע לי. מגיע לי, מידה כנגד מידה. בורא עולם נתן לי את העונש במקום. זאת אומרת, אני גנבתי לפני שעה, לא עבר שעה, בא אחד שדד אותי, לקח לי את $1,000. אז עם כל האכזבה שהאלף שהוא גנב לא נשאר לו בכיס, הוא עוד לא נהנה מזה, יש לו בזה גם קצת הקלה פסיכולוגית. הוא אומר, יופי, יש דין ויש דיין, קיבלתי את מה שמגיע לי. אבל זה הטעות של הבני אדם. הוא אפילו לא קיבל בכלל את העונש. זה רק לקחו לו את מה שלו שלו. על הגניבה יש עוד עונש, חכה לו על זה עונש. זה לא שעכשיו הוא נפטר מן העונש. אם הוא היה מתחרט והולך ומחפש את הבן אדם, מחזיר לו ומבקש סליחה, אז אין עונש. כתוב וישיב את הגזלה. אבל כיוון שהוא לא ישיב את הגזלה, לקחו לו את זה בכוח משמיים, אז אדם כזה עוד מחכה לו עונש, אלא אם כן הוא יתקן את מעשה ויעשה תשובה. עכשיו בואו אני אסביר לכם קצת שתבינו איך הדברים האלה עובדים. לפני 3,300 שנה יצאנו ממצרים. כעבור 7 שבועות קיבלנו את התורה בהר סיני. יצאנו בפסח, ניסן, בסיוון קיבלנו את התורה בהר סיני. האמת היא שלא ממש קיבלנו את התורה, אלא רק מה שהיה זה מעמד הר סיני. היה מעמד הר סיני. משה הוציא את כל עם ישראל להר סיני, ביום השלישי ביות הבוקר התחיל כל שופר חזק, כמו סירנה ענקית כזאת חזקה, הרצפה התחילה לרעוד, הר סיני עלה באש, ירד ענן מן השמיים, היה מחזה כזה, אנשים רעדו שם מפחד, ופתאום שמעו את שתי הדיברות הראשונות, אנוכי השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. הדיברה השנייה, לא יהיה לכם אלוקים אחרים על פניי. פה אף אחד כבר לא יכל לעמוד במעמד, וכולם ביקשו ממשה רבנו, תעשה טובה, תעלה אתה אל ההר, דבר עם בורא עולם, מה שהוא יגיד נעשה ונשמע. אנחנו לא יכולים לעמוד בפחד של המאורע, אנחנו לא יכולים להחזיק מעמד. ואז משה אמר להם, אל תיראו, הקדוש ברוך הוא לא בא להרוג אתכם, הוא לא בא לפגוע בכם, אלא הוא מנסה אתכם. ככה כתוב, כי מנסה השם אתכם. ובכל זאת, למרות שמשה ניסה להרגיע אותם, הם לא יכלו לעמוד בלחץ. ומה שקרה, משה עלה אל ההר,
כעבור 40 יום הוא ירד עם לוחות הברית, ראה את חטא העגל, שבר את הלוחות, עלה שוב להר. סך הכל משה היה בהר 120 יום. מתי באמת הוא הוריד את התורה? ביום כיפור. 120 יום, משבועות עד יום כיפור, 120 יום. אז קיבלנו את התורה. ואז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, משה התפלל ב-40 יום אחר, מראש חודש אלול עד יום כיפור יש 40 יום, משה התפלל שהקדוש ברוך הוא ימחל לנו על חטא העגל, ששמו פסל וכולם רקדו מסביבו ואמרו אלה אלוהיך ישראל, היה מחזה נוראי, עבודה זרה, רק קיבלתם תורה, רק שמעתם את בורא עולם מדבר איתכם בהר סיני ואתם כבר רוקדים מסביב לעגל. ואז משה התפלל והקדוש ברוך הוא אמר לו, סלחתי כדבריך, היום הזה יישאר יום של סליחת אבונות לנצח. כי ביום הזה יחפר עליכם מכל אבונותיכם לפני השם תתארו. וזה מה שנהיה לנו יום כיפור, שכל שנה יש יום סליחה או מכילה, בתי כנסת, סליחות וכו'. ככה זה קצת היסטוריה. עכשיו, 40 יום היינו במדבר, 40 שנה היינו במדבר, מאז הרגע הזה. בכניסה לארץ ישראל, כולם מתו. אחד מאלה שיצא ממצרים לא נכנס חוץ משניים. יהושע בן נון וכלב בן יפונה, שניים מהמרגלים הטובים שלא הוציאו דיבה על הארץ, הם היחידים שזכו להיכנס לארץ. כל הדור ההוא, הקדוש ברוך הוא אמר, אף אחד לא ייכנס, בגלל שכל פעם עשו דברים מחדש ומחדש, כולם מתו במדבר, נכנסנו לארץ, יהושע הכניס אותנו לארץ, 300 שנה לאחר אנחנו דיסנדד שלהם? כן, דרך אגב, כמה שנים לקח לכבוש את הארץ? בארץ היו 7 עמים של עובדי עבודה זרה. הכנעני, הפריזי, היבוסי, הגרגשי, החיבי, כל אלה שכתוב עליהם בתורה, 7 עמים. אלה 7 עמים של רשעים גדולים, כולם עובדי עבודה זרה ועושים את כל מה שרק אפשר לדמיין. והקדוש ברוך הוא זרק אותם מהארץ ונתן לנו את ארץ כנען. זה מה שכתוב, שאסור להתחתן איתם, אסור ללכת בחוקותם ואסור לרחם עליהם. ברור העולם הזהיר אותנו לא לחון אותם, לא לרחם עליהם, לא לתת להם חנונה שהם יברחו משם. וזה מה שהיה. ועכשיו שהיינו שם, למרות שהקדוש ברוך הוא הכניס אותנו והכל, 7 שנים לקח להילחם בהם. 7 שנים, אנחנו חודש במלחמה, כבר כולם אומרים יום, מתי כבר ייגמר? 7 שנים מלחמה. ואחר כך לקח עוד 7 שנים לחלק את הארץ לשבטים, לפי משפחות, לפי שבטים. לא היה את האמצעים הטכנולוגיים שיש היום. אם זה היה היום, היה לוקח חודש, חודשיים. אז היה פרימיטיבי, מדדו וכו', 7 שנים. 14 שנה לקח ליישב את הארץ. ומאז ועד היום, 300 שנה לאחר מכן, בא שלמה המלך, בנו של דוד המלך, בנה את בית המקדש הראשון, שעמד 410 שנה בירושלים, איפה שהערבים עשו לנו מסגד שם מעל הכותל, שם היה בית המקדש. אחרי זה נחרב בית המקדש, 70 שנה לא היה בית מקדש, כעבור 70 שנה היה מלך צדיק בפרס, קראו לו כורש, הוא נתן ליהודים רשות לצאת מגלות פרס, כי הפרסים הביסו את הבבלים, הרי הבבלים החריבו את בית המקדש הראשון, נבוכדנצר, ואז באו הפרסים, נלחמו בבבלים, הביסו אותם. לקחו מהם את כל הכלים של הבית מקדש, הכל היה, הלך לפרס. ואז כורש אמר ליהודים, אתם יכולים ללכת לארץ הקודש, קחו איתכם את כל הכלים, קחו אנשים, ואני גם מממן את הכל. נותן להם גם את הכסף והכל. באו עזרא ונחמיה וכל עולי העולים וכו', ובנו שם את בית המקדש השני, שהחזיק 420 שנה. סך הכל היה לנו 830 שנה בתי מקדש. אחרי שנחרב, 2000 שנה כמעט, אין לנו בית מקדש. הגמרא אומרת שהבית המקדש השני נחרב על שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? הרי כל שנאה בין שני אנשים חייב שיהיה לה סיבה. כל דבר, למה אתה שונא אותו גנב לי כסף? למה אתה שונא אותו מסכסך ביני לבין אשתי? למה אתה שונא אותו מרחל עליי? למה אתה שונא אותו חונה לחוסם לי את החנייה? למה אתה חוסם אותו הוא אשכנזי, אתה שונא אותו אשכנזי, למה אתה שונא אותו הוא ספרדי, למה אתה שונא אותו הוא עשיר ואני עני, למה אתה שונא אותו הוא עני ואני עשיר, תמיד יש משהו, אין כזה דבר, למה אתה שונא אותו לא יודע, אין הסבר, נכון? תמיד יש איזו סיבה, לפעמים זו סיבה שטותית, אבל זה חייב להיות איזו סיבה, לא אוהב את האף שלו, לא אוהב את הבגדים שלו, משהו.
אז מה זה שנאת חינם? אז מה זה שנאת חינם? מפה למדים שיש דברים שכביכול מצדיקים שנאה, ויש דברים שלא מצדיקים שנאה. אמנם יש לך סיבה, אבל היא לא סיבה מוצדקת. למשל, אתה שונא אותו בגלל שהוא בא מאירופה, אז אתה גזען, זה נגד רצון השם. זה בן של הקדוש ברוך הוא שבא מעיראק, וזה בא מתימן, וזה בא מפולין, וזה בא מצרפת. כולם בנים של הקדוש ברוך הוא. ברגע שאחד שונא את השני, אלא שהוא בא ממדינה אחרת, ויש לו דיבור אחר, ובגדים אחרים, ואוכל אחר, זה ודאי לא דבר נכון. אז יש בינינו הרבה בעיות, גזענות, וכל מיני קינה, וצרות עין, וכל מיני בעיות, וזה היה כבר לפני 2000 שנה, ועל זה נחרב הבית, ועד היום לא נבנה. עכשיו אני רוצה להסביר לכם איך בורא עולם בנה את העולם. בעולם הזה יש 70 אומות. נכון שהיום אם אתה תסתכל במפה יש יותר מ-70, אבל למשל ישמעאל נחלק ל-20 לפחות עמים. מצרים, לבנון, סוריה, עיראק, לוב, תימן, כולם זה ישמעאל. בהתחלה היה אחד, נחלק להרבה מדינות, ערב הסעודית, כווית, זה, כולם זה ישמעאל. איראן זה לא ישמעאל. טורקיה זה לא ישמעאל, הניגרים, כל, יש הרבה מוסלמים שהם לא ישמעאל, הם הצטרפו לאסלאם, הצטרפו לאסלאם בתקופה יותר מאוחרת, אבל הערבים הם כולם מישמעאל. עכשיו, יש גם אצל האירופאים, הרבה זה נחלק לעמים, למשל כפריסין, יוון, כל האזורים האלה, זה הכל בן אדם אחד היה בתורה, גומר, יש כל מיני שמות, בפרשת נוח זה מחולק איך העולם התחיל אחרי המבול, זה היה לפני 4,200 שנה. לפני 4,200 שנה בורא עולם הביא מבול, ירד 40 יום ו-40 ולילה גשם שוטף בלי הפסקה, אתם יודעים פה יש 3 שעות שגשם, הצפות, כל הבייסמנטים, הכל מוצף. איילון. בכלל, הכל אוניות ובלגן נוראי ונזקים של מיליארדים. תארו לכם שיהיה את המבול הזה 40 יום ו-40 לילה רצוף, המים הגיעו עד שחיסו את כל הערים. ומכירים את פרשת נוח, נוח הכין תיבה, הכניס את החיות, אחרי זה התיבה הזאת לאט לאט ירדה כשהמים התייבשו, איפה היא נחתה? בערי הררת. טורקיה. בטורקיה שם. בער גבוה מאוד מצאו את תיבת נוח, מדדו אותה בדיוק לפי המידות שכתוב בתורה. עכשיו זה ברור, אף אחד לא בונה אונייה בגודל של מגרש כדורגל על הר. מה יעשו איתה שם? את כל האוניות הגדולות בונים על המים. שער שסיימו לבנות, היא ישר על המים. איך נביא אותה? מה, נביא אותה עכשיו בערים, בין העצים, ביערות? איך אפשר להביא אונייה כזאת? אנחנו לא רוצים להכניס מדענים יותר לשם. בקיצור, מה אני אומר? מה שקורה, מצאו את התיבה, היא נחתה כשהמים התייבשו בערי הררת. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם, באותו זמן כל העולם היה יבשת אחת, לא היה 7 יבשות. כל העולם היה יבשה וים. אחרי המבול, מהלחץ של המי תאום שנפרצו, העולם נשבר ל7 יבשות. ונהיו הרבה איים גם, אלפי איים. איים קטנים, כל מיני איים. אתם רואים בגלובוס, אתם רואים יש הרבה נקודות על הגלובוס שבאמצע הים. כל זה היה מהפיצוצים שירדו מהתאום. וככה העולם הוצב מחדש ל7 יבשות. היה איזה מדען אחד בשם אלפרד וגנר, הוא חי משנת 1870 עד 1920. 50 שנה הוא חי, הוא זכה בפרס, שהוא גילה, אנחנו היה לנו את זה בתורה, הוא רק לא מבין תורה, אז הוא גילה שהעולם היה יבשת אחת שנשברה ל7 חלקים, והוא הראה איזה מקום נשבר מאיזה מקום, לפי מדידות, לפי החום וחום, ירוק וירוק. פאזל. פאזל, בדיוק, עשה פאזל, איך העולם באמת היה ענייה, ואיך הוא נשבר, ואיך... טוב, מה זה נוגע לענייננו? אז מאז התחיל עולם חדש. נוח היו לו 3 בנים, שם חם ויפת, שם זה אבא שלנו. לכן מי ששונא יהודים קוראים לו אנטי שמי. למה שמי? כי אנחנו צאצאים של שם. משם יצא אברהם. עבור כמה דורות, 10 דורות אחרי, היה אברהם אבינו. אברהם, קראו לו אברהם העברי. למה? כי הוא הראשון בעולם שהכיר את הקדוש ברוך הוא. מגיל 3 הוא התחיל לחקור איך זה יכול להיות, אנשים עובדים לאלילים, משתחווים לכוכבים, לכל מיני חיות, לפסלים.
הוא הבין, חייב שיהיה בורא לעולם, אם יש יצירה, יש יצרן. ואין סתם יצירה, והיצירה הזאת של העולם, בן אדם, מוח, עיניים, חיות, ציפורים, חייב שיהיה יצרן רציני מאוד, זה לא דבר פשוט. ואברהם התחיל לחקור, ואמר, אם יש יצירה, חייב שיהיה תכלית, והוא ראה שבני אדם הם שולטים בכל הטבע, והכל נברא בשבילם. ואז הוא התחיל לדבר, איפה אתה, בורא עולם, תתגלה אליי, אני רוצה לראות מה האמת של החיים, אני לא רוצה לחיות כמו בעל חיים פה. כל החיים לחיות כמו כלב, לאכול ולשתות ולקייף את הרגע וזהו. אני רוצה להבין מה התכלית שלי, אם אני יש בי רוחניות ובחיות אין, חייב שיש לי איזה משהו מיוחד. ואז הקדוש ברוך הוא התגלה אליו, קראתי איתו הברית, נולדו לו שני בנים, בן ונכד, יצחק ויעקב, יעקב שמו הוחלף לישראל, ואנחנו יצאנו ממנו, עם ישראל, מיעקב אבינו, כל השבטים. ואז יצאנו ממצרים, קיבלנו את התורה וכו'. עכשיו, איך זה עובד? שימו לב שתבינו אחת לתמיד, גם תבינו מה קורה עם הערבים. לאברהם, הוא התחתן בגיל 25, אשתו שרה הייתה בת 15. 50 שנה לא היה להם ילדים, הוא כבר היה בן 75, היא הייתה בת 65. אמנם, אז אנשים חיו הרבה יותר מהיום. נוח למשל חי 950 שנה, מתושלח 967 שנים. אנשים חיו הרבה שנים. תכף נבין גם למה בורא עולם קיצר לאנשים את החיים פי 10 בממוצע. תכף נבין את זה למה. יש לזה סיבות, זה לא סתם החיים היום הם הרבה יותר קצרים ממה שהיו פעם. האדם הראשון למשל היה צריך לחיות 1,000 שנה, הוא תרם 70 שנה לדוד המלך. הוא ראה שאחרי החטא שלו, היחיד שיכול לתקן את חטא האדם הראשון זה המשיח, והמשיח חייב לבוא מדוד, משיח בן דוד. לכן אדם נפטר גיל 930, אבל נוח 950. עכשיו נוח, מתקופת נוח העולם התחיל ככה להתפזר, ואנחנו השמים וגם הערבים הם יצאו משם, כולם באזור של המזרח התיכון. שהגיע אברהם אבינו, אין לו ילדים, בגיל 75, זה קראנו בשבת בפרשה, שבחו אמר לו לך לך, מה זה לך לך? לך, ולך זה 100. למד זה 30, חף זה 20, לך זה גם כן 30 ו-20, זה 100. אומר לו, בגיל 100 יהיה לך ילד, והוא יירש אותך. לא יירש אותך זה אליעזר העבד. יהיה לך בן משלך. ואז כמובן, באמת בגיל 99, שרה נכנסה להיריון, גיל 90 ילדה, אברהם היה בן 100, נולד יצחק, בגיל 37 היה עקדת יצחק. יצחק היה בן 37, זאת אומרת, אברהם היה גיל 137. ויצחק היה בן 30, זה לא היה ילד קטן, ככה בן 3, לוקחים אותו לעקדה, מרימים אותו על הכתפיים. הוא היה בעקדה? גיל 37, הוא אמר לאברהם, תקשור אותי שאני לא יזוז. תקשור אותי שאני לא יזוז, שתעשה שחיטה וכו'. ואז כמובן בא המלאך, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעשה לו מאומה וכו'. אבל לפני העקדה, ששרה ראתה שאין לה ילדים, והיא לא יכולה להיכנס להיריון, אז היא אמרה, קח את השפחה אגר, שהיא הייתה בת של מלך מצרים. אגר, היא הייתה נסיכה. היא אמרה, עדיף להיות זנב להריות, מאשר ראש לשואלים. עדיף לי להיות, לצמד בצדיק הזה שבא פה למצרים עם אשתו היפה, אנשים מיוחדים, ובורא עולם עושה להם ניסים. הרי מה קרה? לקחו את שרה לבית של פרו. ואברהם אמר לה, תגידי שאתה חוטי, למה הם לא יהרגו אותי? כי הגויים לא יעיזו לגוע באישה נשואה. לרצוח, הם רוצחים בשנייה, אין להם בעיה. אבל תגיד לו, תיקח אישה נשואה, תחיה איתה, הוא לא מסכים. אז אברהם ידע, אם ידעו שאשתו, מיד יהרגו אותו, כדי לקחת אותה. לכן אמר, מה יועיל שיהרגו אותי? בכל מקרה ייקחו אותה, לפחות שאני אשאר בחיים. ואז היא באה לבית של פרו, והשבחו ננחית עליו מכות וכו'. בסופו של דבר התברר שאשתו, פרו פיצה אותו, נתן לו מתנות ושלח אותו. מי בא איתו? אגר. בא אגר, שרה ראתה שאין לה ילד, אמרה תתחתן עם השפחה. מיד נקלטה, נולד ישמעאל. ואז מתחילים כל הצרות שלנו באותו רגע. ברגע שנולד הפרא האדם הבהמה הזאת, התורה אומרת, ישמעאל, פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. מה זה פרא אדם? הוא רק נראה כמו בן אדם, אבל אין שום קשר בינו לבין בני אדם. שום קשר בינו לבין בני אדם. לפעמים אנשים אומרים, אחרי הרצח שהיה עכשיו בדרום,
אנשים אומרים, טבח, אנשים אומרים, איזה חיות, חיות אדם, חיות טרף. אני אומר, מכילה, למה להעליף את החיות? זה ילבון לחיות, להשוות את החמאס, למה? לאריות, לנמרים, לתנינים, זה בושה לתנינים ולאריות, להשוות אותם לחלאות האלה. אלא מה, אריה הוא טורף, אמנם הוא רוצח בדם קר, אבל זה הטבע שלו, כך בורא עולם תכנת אותו, שהוא רעב, הוא הולך לאכול, הוא לא מבין שיש בזה משהו רע. הם כבר שמעו מיליון פעמים שאסור לרצוח. כל העולם מדבר נגד רצח. הם רואים כמה אנשים בוכים, כמה אנשים סובלים מרצח, ואין להם בעיה, לא רק לרצוח יהודים, הם רוצחים גם את הילדים שלהם. הם ראיתם מה הם עושים? מתחבים אחרי נשים וילדים כדי שיהרגו אותם, מתחבים בתוך בתי חולים. זאת אומרת, אין להם בכלל עניין, אין שום ערך לחיים. זה פסוק מפורש בפרשה שקראנו בשבת, שהישמעאל הזה הוא פרא אדם, ידוב בכל ויד כל בו. עכשיו תשמעו טוב. ישמעאל הזה יצאו ממנו מעל מיליארד ערבים. אם אתה מחבר את שאר המוסלמים זה כמעט 2 מיליארד. אבל מעל מיליארד ערבים יש שיצאו מהישמעאל הזה. עכשיו תשמעו טוב, שבאיזושהי נקודה ששרה ראתה שהגר התעברה מיד, והיא כבר מחכה כל כך הרבה שנים, הגר התחילה לזלזל בה. הנה, אני יותר צדיקה ממך. בשנייה את נכנסתי להיריון, ואת עם כל הנביאות שלך וזה, את לא נכנסת להיריון. השרה מאוד כעסה, והיא הייתה מענה אותה. ואז היא באה לאברהם ואמרה לו, חמסי עליך. שימו לב איזה מילה מעניינת. חמסי עליך. זאת אומרת, אני מקפידה עליך מאוד, על הגר הזאת. גרש את האמה ואת בנה. גרש אותם. אברהם היה קשה לו לגרש אותו. אבל הוא עשה. כן, לא היה לה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, כל מה ששרה אמרה לך, תשמע בקולה. אם לא, הקדוש ברוך הוא לא היה מתערב, הוא לא היה מגרש אותו. ואז הוא גירש אותו, נתן להם מים ולחם, שלח אותם למדבר, נגמר להם המים, היא זרקה את ישמעאל ליד איזה שיח, היא הלכה איזה כמתחווה קשת, היא הלכה רחוק כדי לא לראות במות הנער, ואז הקדוש ברוך הוא שלח להם מלאכים, ובא המלאך אליה, אומר לה, מאין את באה ולאן תלכי? אז היא לא ידעה לאן היא הולכת, כי היא בורחת עכשיו מהמכות, שהיא מקבלת משרה. אבל היא אמרה, מעת גבירתי אנוכי בורחת. מה אמר לה המלאך? שובי אל גבירתך והתעני תחת ידה. את צריכה לחזור לבית של שרה ולהתענות שם. רואים שזו גזרה משמיים. יש כאן שתי גזרות. גזרה אחת, שהיהודים תמיד יהיו הגבירים, והערבים תמיד יהיו העבדים שלהם. מאז ומעולם תמיד זה יהיה ככה. הערבים תמיד יעבדו אצל היהודים, יבנו בשבילם, יעשו, ינקו, הכל. מאז ומעולם, כי זה גזרה, פסוק בתורה, שובי אל גבירתך והתעני תחת ידה. אתם נולדתם בשביל שתי דברים. אחד, לשרת את היהודים, ושתיים, לענות אותם. זה תמיד היה ככה? תמיד היה ככה. מהרגע שבא המלאך, רגע. המלאך בא, אמר לה, שובי אל גבירתך, תחזרי, היא הבוסית שלך, ואת צריכה לשרת אותה, זה התפקיד שלך. ואומרת הגמרא, מעשה אבות, סימן לבנים. אומר הרמב"ן, שמעתם על הרמב"ן? יש רמב"ם ויש רמב"ן. הרמב"ן היה בערך 50-60 שנה אחרי, והוא כותב דבר מזעזע, זה קרוב ל-800 שנה עבר. מה הוא כותב? הוא כותב שבגלל ששרה עינתה את הגר, הבנים של הגר יענו את הבנים של שרה עד סוף כל הדורות. שומעים? ועוד דבר הוא כותב, ועוד מה הוא כותב, שזה הזוהר אומר, שישראל למעלה, יש דרך להתפטר מהגזרה הזאת. כל גזרה שהקדוש ברוך הוא נתן, יש דרך להתחמק ממנה. למשל, בזעת אפיך תאכל לחם. כולם צריכים לעבוד קשה כדי להביא פרנסה הביתה. איך אפשר להתחמק מהפרנסה? איך אפשר? איך אפשר? רגע,
איך אפשר להתחמק מהגזירה בפרנסה? הרי כתוב בזעת אפיך תאכל לחם. יש כאלה חושבים שיש מי שיש לו 100 מיליון דולר, אז הוא לא אוכל לחם בזעת אפו. הוא לא חסר לו, הוא מרוויח בלי לעבוד, ריביות זורמות לו מכל מקום. זה לא נכון. העינוי הוא לא רק פיזי, הוא גם נפשי. מהרבה נכסים, הרבה דאגות, זה לא משלם לו רנט, הוא התפטר, העובד הזה בגד בו, תובעים אותו, אין לו רגע מנוחה להשאיר. כולם רוצים את כספו, כולם מתחברים אליו רק בשביל לשאוב ממנו. אשתו שהיא כבר גרושתו השלישית כבר, ותביעות, והילדים רבים ביניהם. בקיצור, בזעת אפיך תאכל לחם, זה לא רק שתעבוד כמו עבד ותנקש עשבים ב-40 מעלות. גם אם תהיה שייך, ויהיה לך משרתים, ותחיה בארמונות, מרוב שיש לך נכסים ולחצים, ולפעמים יש פתאום עליות וירידות, ופתאום המניה מתרסקת ביום אחד, וכל מיני בעיות, וממילא אתה כל הזמן סובל להביא את הפרנסה. אבל יש דרך להתחמק מהסבל הזה. מה הוא? ביטחון בבורא עולם. יש פסוק, היא חסדך עלינו, היא חסדך השם עלינו, כאשר יחלנו לך. לפי גודל הביטחון והייחול שאנחנו מייחלים לעזרה שלך, כמה שאנחנו יותר תלויים בך, כמה שאנחנו יותר משליחים עליך את יהבנו, הרי כתוב, השלך יהבך על השם, והוא יכלכל לך, זרוק עליו הכל, אז הוא חייב לכלכל אותך. אבל אם אתה רוצה בעצמך להביא, אוניברסיטה, תואר, עבודה נוספת, משמרת שנייה, מלחמות, גנבות, בלגנים, אין בעיה, אני אשאיר את הפרנסה בידך. תעבוד כמו עבד, תערוק את עצמך, תקבל את מה שהייתי מביא לך על מגש, אם רק היית בוטח בי ומבין שהכל ממני. אתה לא בוטח בי, do it your way. זה צריך ללמוד חובת הלבבות. נכון, חובת הלבבות שם הכל מתואר. אבל רגע, רגע. יש דרך להתחמק, יש דרך להתחמק מהגזירה של הפרנסה. למשל, כתוב מי שמכבד את אשתו ומתנהג אליה כמו מלכה, לא מבזה אותה, לא מצייר אותה, היא לא בוכה בגללו, אז נותנים לו עושר עד בלי די. שאלה היא, ידוע יש כלל ביהדות, ככה השם לימד אותנו בתורה. כל השכר וכל העונש של כל בן אדם בחיים, הכל מידה כנגד מידה. צחקת על מישהו, אחרי 10 שנים יצחקו עליך בסיטואציה דומה. גנבת, יגנבו לך. הרקת, יהרגו אותך. הכל מידה כנגד מידה. דוגמה, יצחק רבין היה השמה של בן גוריון. הוא היה מפקד בשטח, בן גוריון שלח אותו לדאוג שאוניית אלטלנה לא תגיע לחופי הארץ. הם באו עם הרבה נשק, היו שם יהודים על האונייה, הביאו נשק כדי לעזור ללחם בישמעאלים ובבריטים. מה עשה בן גוריון? הוא היה ראש ממשלה אז. הוא לא רצה להסתבך עם הבריטים, הם היו כזה בהפסקת אש. אמר, תדאגו, אמר לרבין, תפקידך לדאוג שהאונייה לא תנחת בחוף. ואז רבין אמר, אבל הם באים לכיוון החוף. אמר לו, אש, תירה עליהם. רבין ירה עליהם יחד עם חבריו שלנו, חיילים, והרגו 16 יהודים מסכנים שבאו באונייה להביא נשק לעזור לארץ. רצחו אותם. בגין היה ראש האצ"ל. בגין היה ראש האצ"ל, בגין כמובן לא היה מאלה ש... בגין לא היה מאלה שירו כמובן, זה רבין וחייליו. אחר כך רבין היה שגריר ישראל בארצות הברית. שאל אותו איזה אחד מהעיתונאים, הוא כותב על זה בספרו רבין, אני משם למדתי את זה. רבין כותב, שאלו אותי אם אני מתחרט על זה שירינו על אלטלנה. הוא כותב, אני לא מתחרט, הזקן, דהיינו בן גוריון, נתן פקודה. ואני הייתי המפקד בשטח וביצעתי את הפקודה. זאת אומרת, אני לא מתחרט על זה שרצחנו 16 יהודים. מה הקדוש ברוך הוא עשה לו? שלח לו יהודי שירצח אותו, ועד היום מסרב להתנצל, ואומר חבל שלא הרגתי גם את פרס. ואומרים לו, אתה לא תראה אור יום, לא מעניין אותי. לא תהיה בשום מגע עם האסירים, תהיה בצינו כל החיים שלך. לא מעניין אותי, לא מתנצל. תתנצל, נוריד לך, נקצוב לך את העונש, יום אחד תוכל לצאת. לא מתנצל.
סגרו אותו בכלוב, מבודד מכל העולם, אין לו טלוויזיה, אין לו רדיו, אין לו שום דבר. 30 שנה הוא יושב שם, גמר את כל השס, כל הגמרא, כל השולחן ערוך, כל הרמב"ם, נהיה תלמיד חכם גדול. מה יש לו עוד לעשות? רק ללמוד תורה. יום אחד בא לי איזה תלמיד שלי, אומר לי, תשמע, אני כבר מיואש, אני לא מצליח לתפוס שידוך. אמרתי לו, למה אתה מיואש? הוא אומר, מה, לא הולך, לא הולך. אמרתי לו, תגיד, מי מצבו יותר קשה, אתה או יגאל עמיר? אומר יגאל עמיר, אמרתי לו, סגרו אותו, הסניעו אותו בעיני כל העם, כל היום עד היום מלכלכים עליו, גם אם אחת תרצה להתחתן איתו, היא צריכה להיות סופר סופר אמיצה, ירקו עליה ברחובות, יא בוגדת, מה התחתנת עם אחד שרצח את ראש הממשלה? שמעו טוב, באה איזה אחת מבלרוס דתייה, פתאום החליטה שהיא חייבת להתחתן עם בן אדם שחי בתוך כלוב. הגיעה לארץ, הביאו אותה לכלא, התחתנה והביא בן זכר. אמרתי לתלמיד שלי, תגיד, הסיכויים של מי היו יותר גדולים להתחתן? שלך? משוחרר, נאה, חמוד, יש לך קצת פרנסה, הכל טוב ויפה, ואתה יוצא עם בחורות ויש סיכויים? או אחד שהסניעו אותו על כל העם, סגרו אותו בכלוב, אין לו פרוטה, אין לו שום דבר, מה הסיכויים שהוא התחתן? אומר לי, וואלה, אתה צודק. אמרתי לו, אתה רואה? אז אני תמיד הייתי משתמש בדוגמה הזאת כדי לעודד את התלמידים שהשידוך שלהם מתעכב. עד שבא לי דוגמה יותר טובה מיגאל עמיר. יש לי איזה אחד תלמיד, קוראים לו אלון פז. שמעתם עליו? לא שמעתם עליו? תכף תראו שכן שמעתם עליו. לפני 13 שנה הוא נסע על אופנוע, היה בשנות ה-20 לחייו, הייתה לו תאונה, והוא נהיה משותק מכף רגל ועד ראש. הוא לא יכול להזיז אף איבר בגוף, הדבר היחיד שהוא יכול להזיז זה לדבר ולהזיז את האף. שמו לו כזה דבר על האף, איזה מין מדבקה כזאת, מסך, עם האף הוא מזיז את החץ, וככה הוא מתקשר עם העולם. הוא שוכב 13 שנה במיטה, הוא לא יכול לזוז. הוא לא יכול ללכת לשירותים, הוא לא יכול לעמוד, שום דבר. הלכתי אליו לפני כמה חודשים, יש את זה בווידאו, שמנו את זה בפייסבוק, הוא אומר לי, לפני שיצאתי, הוא אומר לי, כבוד הרב, תן לי ברכה שאני אתחתן. שומעים? שוכב במיטה 13 שנה, לא יכול לזוז. עכשיו זה הכל מצולם. אני הייתי בדילמה האמת. מצד אחד אני לא רוצה לעשות מעצמי ליצנות, מצד שני אני לא רוצה לפגוע בבן אדם. זה כזה קאץ' 22. הוא אומר לי ליד המצלמה, תן לי ברכה שאני אתחתן. אני מיד עוברים לי מחשבות בראש, אני אומר, מה להתחתן? באיזה מצב אתה חי? איך אפשר בכלל לקיים חתונה במצב כזה? אני חושב לעצמי. ואז אני אומר, תראה, הבן אדם הזה יש לו אמונה שהוא יתחתן. מי אני שאני אשבור לו את האמונה? אמרתי, בעזרת השם, אני נותן לך ברכה שתתחתן, והשם ישלח לך אישה צדיקה, וזה לא עבר חודש. שולח לי הודעה, כבוד הרב, אני מאורס. התחתן, עשו לו חתונה של מלך, הביאו אותו עם האלונקה שם, מגן דוד, באו כל האנשים, ראיתם, לא ראיתם את התמונות האלה? אלון פז, תעשו גוגל, אלון פז, תראו. עשו עליו כתבות בטלוויזיה, הראו אותו בכל מקום. הוא מחזק אנשים באמונה. הוא אומר, אני מודה לבורא עולם ששם אותי פה משותק במיטה 13 שנה, אין לי שום תלונות. שומעים רבותיי? בקיצור, מה זה הצלצולים האלה כל רגע? חבר'ה, תעריך את הצלצולים. אשר האלון. בקיצור, רבותיי. בקיצור. כן. זה לא שלי, אחי. בקיצור, רבותיי. נחזור לעניין. אומר הרמב"ן, שרה אינתה את הגר, הילדים של הגר יענו את הילדים של שרה עד סוף כל הדורות. הגר הייתה משרתת של שרה, הילדים של הגר יהיו משרתים של הילדים של שרה עד סוף כל הדורות. עכשיו תשמעו דבר מעניין. תלכו בכל המזרח התיכון איפה שחיו יהודים. חיו יהודים בפרס, בעיראק, בלבנון, בסוריה, במצרים, בכל מדינות ערב. אפילו בערב הסעודית היו יהודים. שומעים? האם ראיתם אי פעם? האם ראיתם אי פעם? שיהודיה ענייה עובדת משרתת בבית של מוסלמי עשיר, מעולם לא היה כזה דבר.
בכל הבתים של כל היהודים במזרח התיכון, תמיד היה להם משרתות ערביות, חדמה. בכל המקומות, תמיד היו משרתות ערביות, 5, 10, כולם, כל העובדים היו ערבים. אף פעם יהודים לא עבדו אצל ערבים משרתים. כל המשרתים של היהודים בכל העולם זה ערבים. כל מדינת ישראל בנו את הערבים. אין בניין אחד שלא בנו הערבים. כל בניין, כל בית חולים, כל כביש, כל גשר, הכל בנו ערבים. כל הניקיונות מאז קום המדינה, הכל ערבים. כל השירותים בבתי חולים, הכל ערבים. כל המסעיות והציוד של הבנייה. זאת אומרת, אתם רואים שאי אפשר לחיות איתם ואי אפשר לחיות בלעדיהם. הקדוש ברוך הוא עשה כאן מלכוד, שימו לב, מלכוד שלא נוכל להתחמק מהם. למה השם עשה כזה תרגיל? למה השם עשה כזה תרגיל? שהם יחנכו אותנו שלא נסתה מהדרך. ואז אומר הזוהר, לפני 2000 שנה, אוי לו לישראל על היום שבו נימול ישמעאל. זה לפני 2000 שנה. אני רוצה להזכיר לכם שהאסלאם הוא סך הכל 1,300 שנה. אה, כן? 1,300 שנה. לפני זה, שומעים? לפני האסלאם היו ערבים. אבל לא היה מוחמד. לא היה מוחמד. אז הערבים, מה הם היו? עובדי אלילים. היו, כל אחד היה לו אליל שלו. אבל כולם היו בני ישמעאל. שבא מוחמד ושיחק אותה נביא, אף על פי שהוא לא ידע קרוא וכתוב, אנלפבית גמור, הוא בא ואמר, אני הנביא. והביא להם קוראן, שאומרים שזה יהודי תימני כתב לו אותו, לא יודע כמה זה נכון הדבר הזה. רודי, רודי. תעשו על זה גוגל. אחרי זה תבדקו בגוגל מי היה אותו אחד. שמעו טוב. ומוחמד לפחות הפך את כל הערבים למאמינים באל אחד. שהם צועקים כל רגע אללהו אכבר, זאת אומרת הם מאמינים שיש אל אחד, הם לא עובדי אלילים. אבל התאוות רצח שהייתה לאבא שלהם ישמעאל, לעולם לא תעזוב אותם. זה לא בידם, זה כמו שנאמר תמיד ירצח תלה שהוא רעב, או פרה, או כל מה שיבוא לו, ככה הם תמיד ירצחו כל הזמן, כי הם לא יכולים לשלוט בזה. פתאום אנחנו נכניס להם, מדליק להם את התאווה שלהם, והם תוקפים, ואין להם, אין, המושג רחמים לא קיים אצלם. סליחה רגע. רשום בתורה, והכה בנו בפלישתים, זה נכון? פלישתים זה משהו אחר. לא, אז הוא מכה בנו, הוא מעניש אותנו, מכה בנו בערבים, לא? נכון. אז זה מה שהרגע הסברתי, שכל העונשים, יש לנו, יש שתי סוגי עונשים, יש עונשים מעשיו, מעניש אותנו. תראה, אני אגיד לכם משהו מעניין. אני כל יום שני נותן פה דרשה, לא רחוק מפה, 3 שעות. אף אחד לא מדבר בטח. אין ציוץ אחד ב3 שעות. אתה לא שומע התעקשות אפילו. אפצ'י אתה לא שומע. אחד לא מרים, לא אומר חצי מילה מהפה. אני פה שעה, 700 הפרעות כבר היה. גם הם נהנים. טוב, אולי אחרי הרמז הזה, איך אומרים, תבינו את המסר. בקיצור, רבותיי, בקיצור, הזוהר אומר, אוי לו לישראל על היום שבו נימול ישמעאל, שעתידים בני ישמעאל לעכב מבני ישראל בשובם לארצם. זאת אומרת, שימו לב, הזוהר כתב את זה שהערבים היו פלחים במדבריות. לא היה להם אימפריות של נפט, לא היה להם מדינות מתפתחות כמו האמירויות, לא היה להם דת גם. הם היו ערבים, למה קוראים לערבים ערבים? כי הם חיים בערבה. ערבה זה מדבר. ערבים, ערבה. חיים בערבה. מה הם היו? כמו הבדואים. ראיתם את הבדואים בדרך לאילת? אלה הבדואים כבר מתפתחים. כבר יש להם גנרטורים וכאלה. אבל הערבים היו באוהלים, חיים במדבריות, יושבי אוהלים, זהו. עכשיו תשמעו טוב, הזוהר כבר מביא לך נבואה,
אלה הפלאחים האלה, החסרי תועלת האלה שחיים במדבריות ולא מועילים שום דבר לעולם, שהיהודים יבואו לשוב לארץ הקודש אחרי הגלות הארוכה, הם יבואו ויעקבו באדם. ובדיוק ככה היה 1947, הם מיד פרצו איתנו מלחמה, עם בקרבות, רמלה, יפו, כל המקומות האלה. אפילו שהאום הצביע לתת לנו מדינה, הם קמו עלינו, ובדיוק כמו שהזוהר אמר. עכשיו תשמעו טוב. למה לערבים יש זכות לשבת בארץ הקודש? הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, לזרעך אתן את הארץ. עכשיו, מי יצא מאברהם? יצא ממנו יצחק, ויצא ממנו ישמעאל. אבל על איזה מצווה הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו את הזכות לשבת בארץ הקודש? מתוך כל המצוות שיש בתורה, יש מצווה אחת שבעבורה קיבלנו מתנה את ארץ הקודש. מה היא? ברית מילה. ברית מילה. אחרי שעשינו, אברהם עשה ברית מילה לעצמו וליצחק וגם לישמעאל ולכל העבדים שהיו וכו', הקדוש ברוך הוא נתן לו על זה את הזכות לשבת בארץ הקודש. אבל אומר הזוהר שהערבים, כיוון שישמעאל היה בן 13, שעושים לאדם בן 13 ברית, יש בזה פגם. מה הפגם? שיש תינוק, עושים מילה, מושכים את העורלה, חותכים, ואז מורידים, זה נקרא פריאה, מורידים עד הסוף, ואז הכתר מתגלה. שבן אדם הוא כבר בן 13, אי אפשר לעשות פריאה. והגמרא אומרת, מל ולא פרה, כאילו לא מל. אם המועל עשה לתינוק חיתוך ולא הוריד, זה כאילו לא היה ברית, הוא נחשב הראל. עכשיו הערבים עשו ברית, ישמעאל עשה ברית גיל 13, והערבים במשך דורות היו עושים לילדים שלהם גם בגיל 13. היום הם כבר עושים בבתי חולים, אבל אז היו עושים גיל 13. אומר הזוהר, כשם שהברית שלהם היא לא שלמה, זה רק חצי, ככה האחיזה שלהם בארץ הקודש היא תהיה זמנית. עד מתי? עד ביאת משיח. שיבוא המשיח, אז זה יהיה הסוף שלהם כולם. לא יישאר מהם כמעט אחד. יש ביניהם כמה שהם צדיקים, שהם לא שונאי ישראל, והם לא רוצחים, ולא גנבים, ואנשים צנועים ושקטים. הם נחשבים חסידי אומות העולם, גויים צדיקים. יש גם בקרב האירופאים והאמריקאים גויים צדיקים, ובאמריקה הלטינית, ובכל מיני מדינות אחרות, ויש גם בקרב הערבים אנשים צדיקים. אבל כמעט רובם, כמו שרואים, תומכים בטרור, תומכים ברצח, שמחים שרואים שרוצחים אנשים. כל אלה שהם רוצחים, הקדוש ברוך הוא נתן לגויים שבע מצוות. זה נקרא שבע מצוות בני נוח. אחד מהם זה לא תרצח. כל גוי שרוצח חייב מוות. כל גוי שהוא עובד אלילים חייב מוות. יש הומוסקסואליות, זה מוות. משכב עם בהמות, זה מוות. עבודה זרה, מוות. לא לעשות מערכת של חוקים ובתי משפט ומשטרה. כל האיסורים שיש, שבע מצוות בני נוח, הגויים חייבים בהם. עכשיו למשל, הנוצרים, כולם עובדי עבודה זרה. הם עשו לקדוש ברוך הוא בן, וכתוב בעשרת הדיברות, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אתה לא יכול להגיד שיש עוד מישהו חוץ מהשם. ברגע שהנוצרים המציאו את הלוקש הזה, שנקרא יושקה, יוד שין וב, ראשי תיבות, יושקה, שומעים? אבל יושקה זה עדיף למוסלמים. רגע, רגע. ברגע שהגויים התחילו להאמין בדת השקרית הזאת שנקראת נצרות, אז ממילא הם הפכו כולם לעובדי עבודה זרה. למשל, כל המזרח, סין, יפן, נפאל, תאילנד, כל המקומות האלה, כולם עובדי אלילים, בודהיסטים, יש ביניהם הינדואיסטים, בהודו קרוב למיליארד איש, כולם עובדי אלילים, שתחווים לפרות, לכל מיני פסלים. זאת אומרת, אם תסתכל בכל העולם, חוץ מהיהודים ומערבים, כולם עובדי עבודה זרה. וגוי שעובד עבודה זרה, זה עונש מוות בתורה. תראו כמה סבלנות יש לבורא עולם. הם כבר אלפי שנה עובדי אלילים, כבר 2,000 שנה, ובורא עולם מחזיק אותם עדיין יחסית בחיים. מדי פעם הם מקבלים הוריקנים ורעידות אדמה וחצי מיליון איש מתים ושבעים אלף פה וכל מיני מכות הם חוטפים. לא, רגע, אז עכשיו זה אני מדבר כרגע על הבודהיסטים, הינדואיסטים ונוצרים. הערבים, כמו שאמרתי, מאז מוחמד הם לא עובדי עבודה זרה.
אבל כמעט כולם, כמעט כולם, או רוצחים או תומכים ברצח, או תורמים כסף לרצח, או שמחים ברצח. זה ממלא הכל אותו דבר, אותו דבר. כולם פורמלי, לא פועלי בניין. לא פורמלי, אתה יודע, אתה מכיר? אני חושב שהדת שלהם נגד רצח וכאלה, אבל בטבע שרוש אצלם בפנים, לא, זה כן, רגע, אז למה זה? רגע, רגע, תראה, תשמע, זה, תראה, דוגמה, דוגמה, אדם שיש לו טבע לקחת דברים שהם לא שלו, לגנוב, אבל בתורה כתוב לא תגנוב, עכשיו אם הוא גונב הוא יכול להגיד, טוב, פורמלית אסור לגנוב, כן, לא, לא. אבל הטבע שלי לגנוב, הטבע שלך לגנוב שבבצוער, הטבע שלך לרצוח, תקבל עונש מוות, הטבע שלך לאנוס, יסגרו אותך בכלוב, בן אדם יכול להתגבר על התאוות שלו ועל התוואים שלו. עובדה, עכשיו, אם עכשיו, עכשיו אני אתן לך דוגמה. לא קטלנו אותם כבן אדם, אבל הוא אימפריה. נכון, נכון. אבל אני אתן לך דוגמה. אם תגיד לערבי, יש כאן מצלמות, אם אתה תגנוב, נשבור לך את העצמות. הוא יגנוב? הוא לא יגנוב. למה הוא לא יגנוב? הוא רוצה לגנוב, אבל הוא רואה מצלמות, הוא יודע שרואים אותו. תוציא את המצלמות, הוא יגנוב. ואם תסגור אותו עכשיו שלושה חודשים והוא יירב למוות ועוד שמונה ילדים שלו לא יאכלו כלום, הוא לא יגנוב גם עם המצלמות? זה משהו אחר, זה כבר פיקוח נפש, זה גם אנחנו מותר לנו לגנוב במצב כזה. אם הילדים ימותו, אז מה עדיף שימותו? אז גונבים. אבל אסור, עוד פעם, אסור לגנוב לאף אחד, לא ליהודים ולא לגויים. אבל צריכים לדעת רבותיי, מתוך הערבים, מן הסתם, מתוך 1.8 מיליארד, בוא נגיד שוודאי יש כמה מיליונים שהם צדיקים והם לא רוצחים והם לא רוצים לרצוח, אלה נקראים חסידי אומות העולם. בתוך הנוצרים לא כולם מאמינים בישו, הכרתי כמה נוצרים שהם לא מאמינים, הם חושבים שהוא היה ראוי להיות משיח, הם לא מאמינים שהוא סן אוף גד, אז גם ביניהם לא כולם עובדי עבודה זר. בקיצור, אם תהפוך את העולם, מן הסתם יהיו כמה מאות מיליוני גויים שהם נחשבים חסידי אומות עולם. יש כומר שהתוודה בפניך, כן, הכוח, היה לי עימות עם כומר, 3 שעות, לא יודע אם ראיתם אותו, 3 שעות, אני בקרב עם איזה כומר נוצרי, יש לזה תרגום בעברית, כדאי לכם לראות את זה, הוא שתה 17 בקבוקי מים בעימות, בחיים הוא לא סבל כמו ב3 שעות האלה, והרבה, הרבה אלפים של נוצרים עזבו את הנצרות, אין יום שאני, עד היום, אין יום, כבר עבר 15 שנה מאז, אין יום, עד היום שאני לא מקבל אימיילים מנוצרים ברחבי העולם שראו את העימות, ומיד עזבו את הנצרות, עד היום עובד, זה דבר אדיר, למה? כי זה דת מטופשת. אחרי שעתיים אתה מבין שזה דת טיפשית, אין בה שום היגיון, היא סותרת לגמרי את כל התורה. יותר עתיקה מהאסלאם? יותר עתיקה. הנצרות היא בת 2,000 שנה, והאסלאם 1,300 שנה. היהדות? צחי, החבר'ה שלך באו מתודלקים. מעריצים, מעריצים. הוא לא בא למתודלקים, הוא דיזג אותנו. טוב. ג'מי, לא? יהדות 3,300 שנה. נצרות 2,000 שנה. אסלאם 1,300 שנה. בודהיזם 2,400 שנה. שומעים? אז אנחנו רואים שאנחנו כמובן הראשונים, הם כולם שמעו על מעמד הר סיני, תרגמו את התורה ל-70 שפות, הנצרות היא לא מכחישת היהדות, הם רק אומרים הברית החדשה, הם טוענים שבורא עולם נתן גם להם עוד ספר. הבעיה של הטיפשות שלהם, שהספר שלהם סותר לגמרי את התורה. אז איך בורא עולם נתן שני ספרים, שאחד זה ההפך של הראשון? למה הם עשו כל כך הרבה טעויות? כי אדם בשר ודם, הוא לא זוכר את כל התורה ואת כל הנביאים ואת כל הפרטים, במיוחד אז שלא היה גוגל ומנועי חיפוש, מי יכול לזכור 24 ספרים, בראשית, שמות, ויקרא, במדבר, דברים, יהושע, שופטים, נביאים, מי יכול לזכור את כל זה? היום אין אחד בעולם שבקי בכל התנך ובקי בכל התורה, ובקיצור אז מלא סתירות בתאריכים, בשמות של האנשים, ים של טעויות, והרי בורא עולם לא עושה טעויות. כדאי לכם לראות את הסרט שלי, תורה ומדע. שם אני מוכיח, שאיך יודעים שהתורה שלנו לעולם לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם? לעולם לא, בגלל שבתורה שלנו אף פעם אין טעות. בשום דבר, כל מה שהתורה הבטיחה לעתיד, הכל התקיים. על הדגים. על הדגים, ועל הקסקסים, ועל הכוכבים, ועל הגלקסיות. בקיצור, תזכרו, תורה ומדע. תכניסו את השם שלי בגוגל, תורה ומדע. דרך אגב, הבאת לכם כמה ספרים. הספרים פה, תחלק להם. למי שלא שומר שבת, חלק ספרים. שיקרא את הספר הזה, השבת הוא כבר ישמור. השבת הוא כבר ישמור.
אתם שומעים? ויש שם גם דיסקים. יש גם דיסק שיש בו תורה ומדע לאוטו, למי שיש דיסקים באוטו. כבר אין דיסקים באוטו, רק שתי. לא, בלקסיס יש. יש מכוניות שעדיין יש בהן. עוד הרב, מתי קצת יש לו 2009? בקיצור, רבותיי, נשאר לנו עוד כמה דקות. מה עם שאלות קצת? אני אתן גם זמן לשאלות. תשמעו טוב, רבותיי. בקיצור, אני רק רוצה להסביר. אנשים שואלים איפה הקדוש ברוך הוא היה באוקטובר 7. זה שאלה דומה. שאלה דומה לשאלה איפה הקדוש ברוך הוא היה בשואה. בפרשת וילך כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שימו לב, הנך שוכב עם אבותיך וקם העם הזה וזנה אחרי אלוהי נחר ועזבני ויאמרו אין אלוקים בקרבנו וביום ההוא חרה פי בהם אסתר אסתיר פני מהם, שומעים? ואני אתן אותם ביד של הגויים והיו לאכול, הגויים יאכלו אותם חיים. בקטע הזה שהקדוש ברוך הוא מתאר למשה רבנו שיהיה יום אחד שתקרה לנו שואה, שהקדוש ברוך הוא ייתן אותנו בידיים של הגויים האכזריים, והגויים האלה יאכלו אותנו חיים, ולא יהיה שם רחמים. הקדוש ברוך הוא אומר, אסתר, אסתיר פני מהם. זאת אומרת, אני סוגר את העיניים, ואני לא שמה. דרך אגב, פעם שאל אותי זה אחד, נכון שמתוארת פה טרגדיה גדולה. נכון שמתואר שהגויים ישחטו אותנו. אבל מאיפה אתה יודע שמדובר על השואה? אולי מדובר על חורבן בית ראשון. בית המקדש, הבבלי גם הרגו מאות אלפים. אולי זה מדובר על הרומאים, בית שני, הרומאים שחטו שם מאות אלפים. אולי מדובר על חורבן בית שני. איך אתה יודע שמדובר על השואה? שאלה טובה, לא? תשמעו טוב, רבותיי. אתם שמעתם על קודים בתורה? דילוגי אותיות? כן. יש בתוך התורה צפנים שבורא עולם הכניס. מה פירוש? יש מילים מוצפנות בתוך התורה בדילוגי אותיות שווים. למשל, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, נכון? בראשית. המילה בראשית, היא מסתיימת בתף. אם אתה מקיף את התף בעיגול, ואתה מתחיל לספור אחרי התף אותיות, 1, 2, 3, 4, נכון? בראשית, אז מה עוד אחרי התף? בית. בית, ברא, נכון? בית, רש, א' זה 3, אלוקים זה 5, את זה 2, השמיים, כן? הבנתם? סופרים אחרי התף של בראשית, 49 אותיות, האות ה-50 זה וו. מקיפים אותה בעיגול. אחרי הוו סופרים 49 אותיות, מה מקבלים? רש. מקיפים את הרש בעיגול, סופרים 49 אותיות, האות ה-50 זה ה'. המילה תורה, כבר מהפסוק הראשון בתורה, היא מוצפנת בתוך הטקסט בדילוג שווה של 49 אותיות. למה 49 אותיות? כי המספר הכי חשוב בעולם זה מספר 7. לא סתם שבת זה יום השביעי. למה 7 זה מספר שבורא עולם כל כך אוהב אותו? בגלל שכל דבר חומרי, כל דבר חומרי, יש לו 6 ממדים. יש לו למעלה. למטה, צפון, דרום, מזרח, מערב. 4 כיווני רוחות, למעלה ומטה. 7 זה יציאה מעולם החומר. כל דבר חומרי יש לו הגבלה. מעלה, מטה ו4 כיוונים. 7 זה יציאה מעולם החומר, לעולם שכולו רוחני. ולכן השבת זה אותי ביני וביניכם. מה כתוב על שבת? אומרים את זה בקידוש, רק לא שמים לב. ושאמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם, ברית נצחית, ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. זה אות לנצח נצחים, אפילו אחרי שיגמר העולם. ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת וינפש. ביום השביעי שביתה, לא נוצר כלום. כל העולם נגמר בשישה ימים, היום השביעי זה יום רוחני. ומה ההמשך של הפסוק? מחלליה, מי שמחלל את השבת הופך אותו ליום חול, מות יומת, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה. פירוש, פירוש.
רגע, לא כולם מתים. רגע, סבלנות. רגע, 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 רגע. רגע, מחלליה, מה זה מות יומת? למה צריך להיות כתוב פעמיים מות יומת? מחלליה יומת. מות, אומר הרמב״ם, מות בעולם הזה יותר צעיר. מות בעולם הזה יותר צעיר. כן, מקצר את החיים. לא כתוב שיומת במקום. תכף אני אסביר גם למה הוא לא מת במקום, שיהיה לכם ברור. כתוב, מחלליה מות יומת. הוא יומת פעמיים. פעם בעולם הזה, ושהוא יגיע לעולם הבא, אין לו חלק לעולם הבא. עכשיו אנחנו קוראת את הנשמה שלו, מעם ישראל, לעד ולעולמי עולמים. מה שאתה אמרת הוא לא מדויק, אתה ציטטת את זה מהסידור, והסידור העתיק את זה מהמשנה. ובמשנה כתוב, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, ומה כתוב בהמשך? ואלה שאין להם חלק לעולם הבא, ויש רשימה שלמה של אנשים שאין להם עולם הבא. מחלל שבת זה אחד מהם, עובד עבודה זרה זה אחד מהם. יש אנשים שבמו ידיהם גרמו שהקדוש ברוך הוא יכרות את הנשמה שלהם בעולם הבא לנצח נצחים. על זה שמחללים שבת, נוסעים באוטו, אני יודע מה, טלוויזיה, סיגריות. רגע, רגע, עכשיו תשמעו טוב. אז מה זה מחללי המות יומת? בואו נגיד, היה צריך לחיות עד גיל 90, נפטר גיל 80. היה צריך לחיות עד 80, נפטר 72. זה בורא עולם יודע כמה לקצר לו. אבל זה לא העונש בכלל. המוות, אמנם מוות זה נראה דבר נוראי, וכולם מסביב סובלים, והאישה והילדים וכו', ברור. אבל לבן אדם עצמו, המוות הוא לא העונש העיקרי. המוות זה רק מעבר. איך אומרים ביהדות מישהו מת? לא אומרים מת, אומרים נפטר. מה הכוונה? כמו שפיטרו אותו. פיטרו אותו מפה, ועכשיו הוא הולך למקום אחר. ואז מתחיל המשפט שנה בשמיים. למה אומרים שנה קדיש? שנה קדיש, למה? זה לא סתם דברים. כל דבר יש לו סיבה עמוקה. בגלל שהנשמה עומדת לדין בשמיים, שנה שלמה, מראים לו כל ערעור שהיה לו בחייו. כל פעולה, כל מילה, כל עבירה, כל מצווה, כל מה שיצא לו מהפה, כל מחשבה שהייתה לו. הכל מנתחים בשמיים לפרטי פרטים, ובסוף גוזרים עליו מה יעלה בגורלו. יש כאלה הולכים ישר לגן עדן, ויכולים אחרי זה להמשיך להתקדם, אם יעשו עליהם לימוד תורה וקדישים, זה יכול לקדם אותם. יש כאלה הולכים לשבעה מדורי גיהנום, תלוי לפי העבירות. יש כאלה אפילו לגיהנום לא זוכים ללכת. הולכים למקום נוראי שנקרא כף הקלע. וכתוב, ואת נפש הרשע, יקלענה בכף הקלע. עומדים בשמיים. את נפש, כתוב, את נפש הרשע. תגיד לו, באמת. לא, אני לא זוכר שמיניתי אותך להיות העוזר שלי, אבל בסדר. אמנם אתה בעל הבית, אבל בסדר. בקיצור, רגע, רגע. ואת נפש הרשע יקלענה בכף הקלע. ויש דברים עוד יותר גרועים, שמגלגלים את הבן אדם, בחי, צומח, דומם, בכל מיני דברים כאלה, שהנשמה מאוד סובלת. למשל, לוקחים נשמה של יהודי, מדביקים אותה לנפש של כלב. והכלב זה באמת, זה חיה טמאה מאוד, ונשמה יהודית, חלק אלוה ממעל, מדביקים אותם ביחד, זה סבל שאין דוגמתו לנשמה, להיות בהדבקה הזאת. או שמדביקים אותו בנחש, או בעורב, או בשור, או בכל מיני בעלי חיים, הכל לפי העבירות. אבל לא באנו עכשיו להיכנס לענייני קבלה, אני רק רוצה שתבינו איך זה עובד. עכשיו, בורא עולם קבע בעולם כזה דבר. יש מלאך שממונה על כל הרע בעולם. איך קוראים לו? גבריאל. לא, גבריאל זה מלאך טוב. מכל המלאכים, יש הרבה מלאכים. למשל, מיכאל, מי זה מיכאל? שר ישראל. מיכאל זה העורך דין של עם ישראל. הוא בשמיים השר של עם ישראל. רפאל מי זה? מלאך שאחראי על הרפואות בעולם. שומעים? גבריאל זה גם מלאך טוב. זה למשל מוחמד המציא סיפור שג'יבריל. מי זה ג'יבריל? גבריאל. תפס אותו במדבר ונתן לו את הקוראן. שומעים? שאני התחלתי לספר לכם על הדילוגי אותיות. בפרשת וילך, בפרשת וילך, רגע, רגע, בפרשת וילך, יש את המילה השואה מוצפנת.
מתואר שם שתהיה שואה, שבורא עולם אומר למשה, אני אסתיר את פניי, אני אעזוב אותם בידי הגויים שיוכלו אותם חיים, ולא יהיה שם רחמים. בקטע הזה, המילה השואה מוצפנת בדילוג שווה של 49 אותיות. היי, 49 אותיות שין, 49 אותיות וו, 49 א', 49 א'. למה 49? 7 כפול 7. הכל הולך בכפול, זה לא חייב להיות 49, זה יכול להיות 35, זה יכול להיות 14, אבל הכל הולך בכפול... הכל הולך בכפולות של שבע. למשל, יום השישי, יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, מי היוד? אתה סופר שבע, אתה מקבל את השם ישראל. יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, זה אות עם בורא עולם. יוד, שש אותיות, האות השביעית, זה שין, האות השביעית, רש, האות השביעית, א', האות השביעית, למד. המילה ישראל מוצפנת בפסוק, יום השישי, ויחולו השמיים והארץ, וכל צבעם. למה קוראים לעם ישראל ישראל? מלשון ישר אל. הקדוש ברוך הוא ישר. אל אמונה ואין עוול. צדיק וישר הוא. אין אצל הקדוש ברוך הוא עוולות. כל אחד מקבל בדיוק מה שמגיע לו. ותכף אני אסביר לכם למה ילדים נפטרים, ולמה צדיקים סובלים, ולמה יש שואה, ולמה היה את הטבח הזה. תכף ניכנס לזה, זה אני שומר לחמש דקות האחרונות. אבל אני רק רוצה שתבינו קודם כל את הרקע. אז עכשיו, המילה ישראל זה גם כל האבות והאימהות של עם ישראל. יוד זה יעקב ויצחק, יוד. נכון? שין, שרה. רש, רבקה ורחל. א', אברהם. למד, לאה. ארבע אימהות ושלושה אבות נתנו לנו את המילה ישראל. ישר אל. ולא רק זה, מה זה ישראל? יהודי. בעולם הזה הוא מדוכה, כולם דורכים עליו, כולם משפילים אותו, כולם שונאים אותו. בעולם הזה הוא קטן, בהתחלה שלו הוא יוד. אבל שהוא מסיים את תפקידו, זה למד, מצביע כלפי השמיים. הוא עולה, מה זה למד? זה חף ויש עליה וו. חף זה 20, וו זה 6. 26, יוד כי וו כי, שם השם. יוד, היי, וו, היי. הלמד היא שם השם. היא מצביעה לשמיים, יהודי מתחיל בעולם הזה קטן, יהוד זאת הכי קטנה, דורכים עליו, מענים אותו, מבזים אותו, אבל הסוף שלו זה למד, הוא עולה לשמיים כמלך. זה מה שאמרתי קודם, עליך הורגנו כל היום, סבלנו על זה שהיינו יהודים, קיבלנו תורה, עכשיו יש בו מפצה אותנו על זה בעולם הבא. בקיצור, יש המון סודות, לא באנו עכשיו ללמוד כאן... לא באנו עכשיו ללמוד את כל ה... לא באנו ללמוד את כל התורה היום, אבל אני רק רוצה שנבין למה קוראים מה שקוראים. תשמעו טוב. בקיצור, יש מלאך שבורא עולם מינה אותו לכל הרע שבעולם. הוא השטן. יש על הפסוקים בתנך. למשל, השטן התגלה ליהושע בן נון עם חרבו בידו. השטן, הגמרא אומרת, יש לו שלוש קטגוריות. הוא מלאך המוות, הוא יצר הרע, השטן הוא גם יצר הרע. הוא זה שבא ומחטיא את האדם, כל הזמן דוחף אותו לעשות דברים שהם לא בסדר. הוא, כן, הוא גם זה שמעיד על הבן אדם, על כל העבירות שלו ביום הדין, והוא גם זה שמיישם את גזר הדין. אם הקדוש ברוך הוא גזר על הבן אדם הזה בראש השנה מוות, ביום מסוים, בשעה מסוימת, המלאך המוות מקבל פתקה עם השם של הבן אדם, והגמרא אומרת, אדם יש לו בחירה אם לעשות טוב או רע. אנחנו לא בעלי חיים, בעלי חיים חיים לפי אינסטינקטים, כמו רובוטים. רואים אש בורחים, רואים מים קופצים, רואים אוכל טורפים, רואים נקבה, מתחילים ככה להשתולל. זה בעלי חיים. אבל בן אדם, מה ההבדל בין בן אדם לבעלי חיים? גם בעלי חיים בוחרים. תביא לכלב שלך נקבה לבנה או נקבה חומה. הוא יסתכל על זאת וזאת, יבחר בזאת. הכלב השני יבחר בזאת. אז אתה רואה שגם להם יש טעם וריח. אחד יאכל נקניק, השני יאכל גבינה. גם לכלבים יש בחירה. הם לא ממש רובוטים. אבל מה ההבדל בין בן אדם לבהמות? שבן אדם הוא היצור היחיד בטבע שיכול לבחור לעשות פעולה שהיא נגד רצונו האישי. זה בעלי חיים לא יכולים לעשות. אם נמר רעב ועכשיו הוא רואה איזה תרנגולת, אי אפשר לשכנע אותו לחכות דקה לפני שהוא טורף אותה. אין כזה דבר. הוא חייב עכשיו לטרוף, אלא אם כן יעצרו אותו בכוח. אבל הוא חייב לטרוף. אי אפשר להגיד לו חכה רגע, עוד 10 דקות תוכל.
תן לנו לגמור לצלם, אין כזה דבר. אבל בן אדם רואה גויה יפה, איך אומרים, התאווה שלו נדלקת, היצר הרע שלו משתולל, פתאום הדתי אומר לו, תתבייש לך, בורא עולם אמר, אסור להתחתן איתה, מה אתה עושה? או המכילה, אתה צודק. הוא מעצמו היה רוצה מאוד ללכת איתה. הוא נזכר שזה עבירה חמורה בתורה, הסתובב והלך. התורה אומרת גם שאסור לרצוח. יש הרבה יהודים שרצו להרוג אנשים, אבל בגלל שהם מבינים שבורא עולם לא יסלח להם על זה, הם לא רוצחים. זאת אומרת, רצונו הייתה לחסל את האויב שלו. אבל בגלל שבתורה כתוב לא תרצח, הוא לא רצח. רגע, רצונו לאכול סטייקים לא כשרים. כל החבר'ה שלו אוכלים, והוא יושב במסעדה ושותה מים. אומרים לו, תאכל. לא נוגע בזה, זה לא גלת כשר. מה רצונו? לאכול. מה רצון השם? לא לגעת. זה הדבר היחיד שבני האדם הם שונים מבעלי החיים. זה כתוב בתורה. מותר האדם מן הבהמה אין. מה זה מותר? מלשון יתרון. אין לאדם שום יתרון על החיות. מלבד דבר אחד. מלבד הנשמה התאורה שהיא עתידה ליתן דין וחשבון לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. איזה מין יתרון זה? שאנחנו צריכים לעמוד בדין ביום שנמות ויהיה לנו שנה משפט בשמיים. זה יתרון? זה חיסרון. עדיף להיות כלב ככה באיזה אחוזה בבברלי הילס, כל היום מטפלים בו, מאכילים אותו, משתכשך במים, יש לו איזה חברה שם, ככה הוא נפגש איתה בפארק. אין לו דאגות, אין פיגועים, אין פקקים, אין בלגן, אין אנטישמיות. אחלה חיים יש לו לכלב, או איזה ציפור משוטט בערים ככה, משקיף על העולם. אז התורה, בורא עולם אומר שהאדם יש לו יתרון אחד על בעלי החיים. מהו? הנשמה התאורה שיגיע היום שהיא תשפט. אז באמת צריכים לבאר, מה זאת אומרת? זה יתרון? אז רגע, גם לגויים יש משפט. גם לגויים. אבל המשפט של הגויים זה לפי מה שיש להם לעשות, שזה הרבה פחות. אבל תשמעו טוב. בכל משפט שמישהו... כל משפט שמישהו תובע אותך, אתה יכול או להפסיד, או להישאר במצבך הקיים. נכון? אתה הולך לבית משפט, יושב שם איזה שופט שמאלני, שונא דת, איך שהוא רואה אותך, הפסדת. כמו שהיה לי עם הראש ממשלה שטבע אותי, ראש ממשלה. איך שהגעתי למשפט, בא לי שופט עוין, כבר היה ברור תוך 3 דקות שהכל מכור מראש, לא היה טעם לדבר אפילו, לא אכפת לו מהמסמכים, לא אכפת לו מכלום. העיקר, זה המציאות של החרדים בישראל. צדק אין להם, הם לא יקבלו, עד ביאת משיח, נגמר הסיפור. אבל בבית משפט, אתה או יוצא זכאי ונשארת במצבך, או שאתה מפסיד. אבל בתורה, המשפט הוא לא חייב להיות רע. אם תהיה צדיק, רק פרסים אתה הולך לקבל. אף אחד לא אמר לך להיות רשע. זה שאתה עומד למשפט על החילולי שבת שלך, על הגנבות, על האונס, על הלשון הרע, ועל החוסר אמונה, ועל זה שאתה לא מתפלל ולא מניח תפילין. אתה הבאת את זה על עצמך. אין לך להאשים אף אחד במצבך. כבר אמר שלמה המלך, החכם שבאדם, איבל את אדם תסלף דרכו, ועל השם יזעף ליבו. איבלת זה אביל, טיפש. איוולת אדם, הטיפשות של הבן אדם, תסלף דרכו. מה זה לסלף? להפוך את הכל לשקר. הוא הכל חי בשקר. אז הדרך שלו היא עקומה. ואת מי הוא מאשים? את בורא עולם. למה בורא עולם עשה לנו כזה דבר? בתורה כתוב מחלל שבת מות יומת, כתוב. אתה מחלל שבת? כן. תשאל איך בורא עולם חיכה לך 30 שנה עד שהנחית עליך את המכה. קצת חזק על אנשים. רגע. הוא צריך לדעת את האמת. מתי הוא רוצה לגלות את האמת? שכבר יהיה מאוחר בשבילו? עדיף שהיום יתעורר. ביקשת קיצוני. הוא לא חלם, אז זה קיצוני. אבל רגע, עוד לא התחממנו. בקיצור, תשמעו טוב. עכשיו, השטן הוא התובע, הקטגור. ויש סנגור. עכשיו, כל ראש השנה, השטן מביא תיק, נגד כל אדם בשר ודם, יהודים וגויים. למשל, בוא נקרא לבן אדם איציק כהן. לא איציק כהן, זה אחיך. נקרא לו איציק רוטשילד. איציק רוטשילד, בראש השנה, השטן מביא תיקייה,
עם כל המעשים הרעים שהוא עשה. בא הסנגור של איציק רוטשילד, מביא את כל המעשים הטובים שהוא עשה. נגיד הוא אוכל כשר, מברך, שומר שבת, הוא בא ללמוד נגיד מדי פעם. כל הדברים הטובים שהוא עשה, מניח תפילין. כמובן אין אדם שעושה רק טוב. כולנו נכשלים פה ושם, אבל הסנגור מביא את הטוב, והשטן מביא את כל הרע. אם אתה צדיק גדול, אז אתה יוצא זכאי בדין. הגמרא אומרת, צדיקים נחתמים מיד לאלתר לחיים. רשעים נחתמים לאלתר למוות, ובינוניים עומדים ותלויים בין ראש השנה ליום כיפור, עשו תשובה לזכות, לא עשו לחובה. עכשיו תשמעו טוב, למה בורא עולם לא הורק את המחלל שבת במקום? איך שהניע את הרכב, הרי זה כתוב, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. ואו שמדליק סיגריה עכשיו בשבת. אז בקיבוץ אחד. רגע, מדליק סיגריה, וכתוב לא תבערו אש בכל, הוא מביא אש בשבת. אז השאלה שלי עכשיו, למה בורא עולם לא במקום מפוצץ אותו? הרי זה מה שכתוב בתורה, מחלל שבת, מות יומת. בואו רגע ננסה לדמיין עולם, שעל כל עבירה שבן אדם עושה, הוא מיד מקבל את העונש, במקום. או על כל מצווה שהוא עושה, הוא מיד מקבל את השכר. אתם יודעים איך העולם ייראה? כל 8 מיליארד האנשים בעולם יצטופפו במכות בתוך הישיבה ולא ייצאו משם לעולם. למה? רגע. אף אחד לא יחלל שבת, אפילו הגויים לא יעיזו להדליק אש, כי הם ראו כמה יהודים הדליקו סיגריה והתפוצצו. אז אף אחד לא יזוז בשבת. אשתו של ערפאת תגיד לו, יאסר, ון אינטה, שקט, שבת, לא זז. למה הוא לא זז? ראה כמה מהחברים השמאלנים שלו הדליקו סיגריה, התפוצצו. אז הוא לא זז בשבת. למה הוא לא זז? הוא פחד למות. עכשיו, אם בן אדם חילוני הדליק סיגריה, התפוצץ. אחיו ראה ככה, התעלם, גם הוא הדליק, גם התפוצץ. האח השלישי הדליק? לעולם לא. מאותו רגע לא יהיה לעולם אף מחלל שבת בעולם. אם אדם יאנוס, במקום הוא מת. עוד אחד אנס, במקום מת. אף אחד בחיים לא היה אונס. אם היה אדם גונב 1,000, במקום הפסיד 2,000. אם עוד פעם גנב 1,000, במקום הפסיד 2,000, אף אחד לא היה גונב. אם אדם נתן לרב $1,000 צדקה, במקום נכנס לו לחשבון 2,000. נתן עכשיו את 2,000, נכנס לו 4. מה היו עושים כולם? רבים מכות, מי ייתן לרב כסף? זוז, תורי. לא, מה פתאום? תתפוס את שלי. למה? בגלל שהוא אוהב את התורה? בגלל שהוא אוהב את השם? בגלל שהוא אוהב את הרב? לא. הוא מצא אחלה דרך להכפיל את הכסף כל 10 דקות. ממילא העולם לא היה לו שום ערך, ולכן בורא עולם כותב מפורש שהוא מנסה אותנו ומערבל את הכל, ואתה רואה ששמאלנים חוגגים וחיים ברמת השרון והרצליה בווילות ושולטים במדינה ומשתחווים אליהם בבית משפט, אדוני השופט, אדוני הזה, אדוני השר, בזמן שהם אוכלים אותנו מבפנים ומביאים עלינו אסונות כבר מי יודע כמה עשרות שנים, כל מה שאנחנו סובלים זה הכל מהם, למרות שמי שאומר את זה מיד מתחילים נגדו כל מיני צעדים פליליים, אסור לפחד מהם, צריך להגיד את האמת. היועצת של שרה נתניהו אמרה שהם הביאה עלינו את כל האסונות, אישעו אותה לשבועיים, ולוחצים לפטר אותה. שהערבים אומרים, יתבחל יהוד, ומהים עד לזה לא יישאר יהודי אחד בחיים. החליטו עכשיו לעצור כמה מהם, מיד השופטים השמאלנים שחררו את כולם, הכל מכור מראש. התורה אומרת לנו שמשה רבנו גייר את המצרים שרצו להצטרף לעם ישראל על דעת עצמו בלי להתייעץ עם הקדוש ברוך הוא. והם נקראים ערב רב. והנשמות של הרשעים המצרים האלה מתגלגלים כל דור ודור מחדש, ובכל דור ודור הם אוכלים את עם ישראל כסרטן מבפנים, ומביאים עלינו אסונות, ובוגדים בעם ומצערים את העם עד ביאת משיח לא נתפטר מהערב רב הזה. הערבים הם רק קבלני משנה של הערב רב השמאלני. הם מפעילים אותם. אני בכלל אין לי ספק שכל מה שקרה זה עבודה מבפנים.
עוד ימים יגידו, זה לא ייתכן שתקפו ב-15 מקומות בגדר, ואף אחד לא הופיע 7 שעות, אף הליקופטר, אף יחידה, משהו פה לא מסתדר. אבל זה הסתר פניו. כן, רגע, רגע, אבל חייבים לזכור תמיד, עם כל הכאב וכל השברון לב וכל האסונות שאנחנו חווים, זה נכתב על ידי בורא עולם בראש השנה. זאת אומרת, בורא עולם כל כך כועס עלינו, כל כך כועס עלינו, שנתן אותנו בידיים של החמורים הארורים האלה, שנתן אותנו בידיים של החמורים עצמאי דם האלה, ולא היה לנו שום סייעתא דשמיא. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, תדעו. עם כל הטבח הנורא, שזה באמת אסון הכי גדול מאז השואה, אין ספק בכלל, ביום אחד אף פעם לא מתו כל כך הרבה אנשים, אבל... לא בצורה כזאת. אבל! היום הודיעו שנכנסו 3,000 מחבלים, ולכל אחד מהם היה כמה רובים ומטולים וטילים ורימונים. 3,000 אנשים, בלי צבא, בלי משטרה, במסיבה של 3,000 איש, ובכל היישובים שלא היה להם הגנה, 3,000 איש, האסון הזה יכל להיגמר ב-50,000 הרוגים מינימום. מינימום. וזה נגמר ב-1,400 שזה נורא והיום, אבל חס וחלילה, מה היינו עושים אם היה 50,000 הרוגים? היינו גמורים נפשית כבר, זהו, טוטלית. אז אני אומר, גם באסון הנורא הזה, עכשיו תשאלו, למה בכל זאת היה כזה אסון נורא? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בצדק. בצדק, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. רגע, חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת. רגע, חותמו... חותמו, הקדוש ברוך הוא ברא... עכשיו, השטן הוא אחראי על כל הרע בעולם, הוא מקטרג. הוא מביא עכשיו, הוא אומר, תראה מה עם ישראל עושה כבר שנה, אוכלים אחד את השני, רפורמה, לא רפורמה, הפגנות, שנאה, תראה מה עושים לחרדים, תראה מה עושים לישיבות, תראה איזה שנאה נהיה בעם, ימנים, שמאלנים, כל מיני, כולם מלכלכים על כולם, והטלוויזיה הארורה הזאת מלבת את האש ושופכת דם והורגת פה את כולם. חייבים עונש פה. עכשיו בא הסנגור, מנסה להגיד, אבל תראה כמה תורה יש, תראה כמה חסד יש, תראה את כל מה שהוא יכול, והשטן מנצח בדין. ברגע שהשטן מנצח בדין, הקדוש ברוך הוא חייב לשפוט בצדק. עכשיו אני אומר לכם, אם כל זה שהקדוש ברוך הוא גזר עלינו כזו גזרה, זה היה ברחמים גדולים מאוד. מאוד מאוד. זה יכול היה להיגמר ב-100,000 מתים. הרי כל שבוע היה 100,000 צועקים ומבזים את התורה, מבזים את השם, מבזים את היהדות. ביום כיפור הפילו לאנשים סידורים מהידיים, הפילו את המחיצות, הביאו בחורה עם ביקיני שתיכנס בתוך התפילה, בתפילת נעילה, לבוא לעמוד ליד החזן שם. הקדוש ברוך הוא, השטן אמר, תראה, בתל אביב לא נותנים ליהודים להתפלל, זה אפילו בגרמניה הנאצית יהודים התפללו. לא נותנים פה ליהודים להתפלל, הורידו את המחיצות שאי אפשר היה להתפלל. מה השם עשה? הוריד למדינה את המחיצות. הכל מידה כנגד מידה. הכל מידה כנגד מידה. עכשיו ירדה רמת השנאה. פתאום כולם מאוחדים, עוזרים, חרדים, חרדים מגישים אוכל, חילונים. פתאום כל החיילים עם ציציות, פתאום כל... לא, אבל עכשיו נהיה פתאום מציאות כזאת שהבנו שאם עכשיו לא נשלים, לא יישאר מאף אחד מאיתנו זכר. ועכשיו, שאלתם מקודם למה גם חרדים סובלים? כי החרדים נכשלו במשימה אחת עיקרית. מה היא? הם היו צריכים להחזיר את כל החילונים בתשובה. להראות להם את האמת, ללכת, להתחנן, להזמין אותם לשבתות, לתת להם דיסקים, לתת להם ספרים, לשמש דוגמה אישית. החרדים נכשלו בדוגמה אישית, רובם. החרדים... נכון. כמו הבן העשיר במשל. ולכן גם החרדים מתו בשואה, ולכן גם החרדים מתים עכשיו, וגם דתיים מתים, וכולנו עם אחד, כולנו בסירה אחד, שהסירה טובעת, זה לא משנה כרגע מי דתי ומי חילוני, כולם טובים. וככה כתוב בגמרא, ברגע שניתן למשחית רשות להשחית, הכוונה לשטן, אינו מבדיל בין צדיק לרשע. כולם אחים, כולם באותה אונייה,
כולם משלמים. עכשיו אני רוצה רק לסיים ואני אתן לכם זמן לשאלות. תדעו לכם רבותיי, שכל דבר שאנחנו עושים, כל אחד כאינדיבידואל, כאדם בפני עצמו או כעם, לכל בן אדם שנולד בעולם יש מחל. כל בן אדם נולד עם מחל. יש אדם שנולד עם מחל גדול, נגיד אפשר להכניס שם 100 קילו. יש אדם שנולד עם מחל של 50 קילו. יש אדם שנולד עם מחל 5 קילו. כל אדם נולד עם מחל בגודל מסוים. לפי מה הקדוש ברוך הוא קובע מה גודל המחל שלך? לפי מי שהיית בגלגול שעבר. אם בגלגול שעבר היית בן אדם 90% צדיק, 10% רשע, אין לך הרבה מה לתקן. יש לך כמה דברים ספציפיים לתקן וגמרת את התיקון. ברגע שהשלמת את התיקון, אתה יכול גם להיפטר צעיר ונגמר התיקון שלך. אם אתה אדם 10% צדיק, 90% רשע, יש לך הרבה הרבה מה לתקן. אתה צריך חיים הרבה יותר ארוכים בשביל זה. אבל צריכים לדעת, ברגע שהמחל, כל פעם שאדם עושה עבירה, המחל מתמלא. עוד קצת, עוד קצת, עוד אחוז, עוד עולה, עולה, עולה. ברגע שהמחל מגיע ל-100%, הבן אדם במקום חייב למות. הוא לא יכול עוד שנייה לנשום. באותה שנייה הוא חייב למות. אבל מה? הקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים, עשה גם דרך שאפשר להוריד את מפלס העבירות. למשל, תפילה. מתפללים, באים לבית כנסת, עושים וידוי, ישמנו, בגדנו, עושים קדישים, כל הדברים האלה, זה מוריד את המפלס. אלול, כל תקופת אלול, סליחות, ויום כיפור, ראש השנה כיפור, 10 ימי תשובה, זה מוריד את המפלס. צדקה, אדם נדיב ונותן הרבה צדקות, הצדקות מורידות הרבה את מפלס העבירות. לכן כתוב צדקה תציל ממוות. הוא יכל כבר למות עוד יום יומיים, עכשיו הוא נתן איזה צ'ק גדול, קיבל עוד ירידה של איזה 10% במפלס העבירות. לכן צדקה זה דבר מאוד חשוב, במיוחד בדור הזה שכמעט אין אף אדם צדיק בדור הזה, לצערנו הרב. כמעט כבר כולם נפלו בעולם החומר, בעולם החושך. אז צדקה היום היא יותר חשובה מאי פעם. כי בצדקה אתה קונה מצוות. צדקה, כן, צדקה זה דבר חשוב מאוד. אבל יש עוד דבר שמוריד את מפלס העבירות, וזה ייסורים. סבל. ועכשיו אנחנו סובלים המון ייסורים, נכון? כתוב, את אשר יאהב השם, ייסרו. את מי שהקדוש ברוך הוא אוהב, הוא מייסר. למה? כאשר ייסר איש את בנו, כך השם אלוקיך מייסרקה. כמו שאבא קשוח עם הבן שלו כי רוצה שהוא לא יפרוק עול וירד מהדרך, אז האבא קשוח איתו, נותן לו כל מיני עונשים, לוקח ממנו כל מיני טובות הנאה כדי לעזור לילד, אז גם הקדוש ברוך הוא קשוח איתנו. והסבל הזה שאנחנו עוברים, במיוחד עכשיו, הוא מוריד את מפלס העבירות הרבה. כי ייסורים מחפרים את האבונות. אין דבר שמנקה יותר את הנשמה מייסורים. יש דבר יותר שזה תורה. שאדם עמל בתורה, אז הנשמה שלו מזדככת, וזה ייסורים של עמל התורה. אבל אנחנו לא כאלה, אנחנו לא רב עובדיה או רב אלישיב, או אלה שכל היום וכל החיים שלהם למדו תורה. אז אנחנו מתערבבים בעולם, לכן אנחנו, ג' צריכים לתת הרבה צדקות, וב' לקבל את האיסורים באהבה בלי להתלונן. מי שמתלונן על האיסורים זה לא מועיל לו כלום. למשל, הפסיד כסף, למה זה מגיע לי, זה לא פייר, לא, לא, זה לא עוזר לו להוריד. אם הוא אומר, תודה רבה ריבונו של עולם, תודה שזה רק זה, אני מודה לך על הכל, תודה על כל מה שיש, לא להתמקד בשלילי, להתמקד בחיובי. בורא עולם לא חייב לך כלום, הוא מביא לך חמצן וצבעים אתה רואה, ויש לך בית ואוטו ואישה וילדים וכסף, אתה נושם ואתה בריא, אתה הולך על הרגליים, מיליארדים של מתנות יש לך כל דקה בחיים שלך. פה כמה דברים לא הסתדר לך כמו שחלמת, פורק עול, מורד, זה לא הדרך. להפך, כל הזמן צריכים להגיד לך השם הצדקה ולנו בושת הפנים. עכשיו אני אתן לכם בעזרת השם זמן לשאלות. אנחנו קרובים כבר לסוף, קרובים לגאולה. כתוב שבאחרית הימים, לפני הסוף, שיקרו כמה דברים בארץ. לפני 50 שנה, אף אחד מהדברים לא היה. היום כולם קרו. ב-50 שנה האחרונות, הגמרא נתנה ב-15 סימנים. הכל קרה. למשל, אחד הסימנים, שיראה חטא עם האסו, שישנאו את אלה ששומרי מצוות בארץ.
זה לא היה לפני 50 שנה. לפני 50 שנה לא שנו חרדים. כולם היו מכבדים אחד השני, כיבדו רבנים, נשקו להם את היד, כולם. לא היה כזה דבר. זה קרה. כתוב, חוכמת סופרים תשרח, יעשו צחוק מהרבנים, יזלזלו בספרי הקודש, גם זה קרה. היוקר יאמיר, הכל עולה בלי פרופורציה, יקר, קשה, אי אפשר להסתדר. תראו מה קורה היום בעולם, איזה אינפלציה. היין יהיה ביוקר, ענבים בשפע, והיין ביוקר, $100 בקבוק. $100 בקבוק, ענבים גודלים במיליארדים. בסוף בקבוק ענבים $100, $150, בקבוק טוב. דברים לא מובנים. קיצור, הגמרא נתנה הרבה הרבה סימנים. פני הדור כפני הכלב. אנשים יהיו יותר גרועים מכלבים. מה פירוש יותר גרועים מכלבים? למשל, אני אתן לכם דוגמה. אם עכשיו אתה הולך ברחוב ויושב איזה בן אדם בחצר שלו, ורואה שאתה הולך על המדרכה, הוא לא כועס שאתה הולך במדרכה. אם אתה עובר ליד חזיר, גם החזיר לא כועס. אתה עובר ליד סוס, הוא לא כועס. אתה עובר ליד חתול, הוא לא כועס. כל מי שתעבור לידו, אדיש, חוץ מאחד. כלב, אתה הולך במדרכה והכלב מעבר לגדר, רואה אותך, קופץ על הגדר, חושף שיניים, רוצה לקרוע אותך לגזרים. מה עשיתי לך? מה לי ולך? זה המצב של העולם. תראו איך כולם הורגים אחד את השני באינטרנט, בתגובות, כל הזמן מלחמות, על אלבונות, השפלות. אומרים לך חז"ל, לפני הסוף, אנשים יהיו יותר גרועים מכלבים. יהיו יותר גרועים מכלבים. זאת אומרת, כל הסימנים התקיימו בנו לצערנו הרב. אבל, לפחות אנחנו יודעים שאנחנו קרובים לגאולה. ושהגאולה תתחיל, פעם אמר לי, זה חילוני אחד, לפני הרבה שנים, שהערבים היו מפוצצים אוטובוסים, לא יודע אם אתם זוכרים את הימים האלה, כל כמה שעות היה מתפוצץ אוטובוס, 20 הרוגים. 2005. אז אמר לי, זה חילוני אחד, אז, אני הולך להגיד לכם משהו קצת קשה, תחזיקו חזק בכיסאות, וזה לא אני, זה בורא עולם אומר לכם, לא אני, אני לא כתבתי את התורה. אז אחד אמר לי, איזה חילוני, כבוד הרב, מתי כבר יבוא המשיח? אמרתי לו, למה אתה רוצה שיבוא משיח? אומר לי, שנתפטר כבר מהערבים הרוצחים האלה. אמרתי לו, אם אני הייתי במקומך, הייתי מתפלל כל יום שהמשיח לא יבוא. אומר לי, סליחה? לא, חשב שאולי התבלבלתי. מה? אני אומר לו, אם אני הייתי במקומך, הייתי כל יום מתפלל שהמשיח לא יבוא. קורא תהילים מהבוקר עד הלילה שלא יבוא. אומר לי, למה? אמרתי לו, כי ביום שהמשיח יבוא לא יישאר ממך זכר. כי כתוב בכל הנביאים, ובא לציון גואל, למי? לשווה פשע ביעקב. רק לבעלי תשובה ולחרדים. אף מחלל שבת לא יגאל, אף נואף לא יגאל, אף הומוסקסואל לא יגאל, אף אחד שכופר בהשם ונלחם בישיבות ובתורה לא יגאל. רק מי שיש שומר שבת, יתקן את המידות, יהיה אוהב תורה, אוהב צדקה, אוהב חסד, אוהב יושר, מכבד את התורה, מכבד את החכמים, רק אלה יגאלו. וככה כתוב בפסוק, ואנחנו אומרים את זה בקדושה בשבת, במוסף. מה אומרים בקדושה? אין גאלתי אתכם, זה קטע מהנביא, אין גאלתי אתכם אחרית כראשית, להיות לכם לאלוקים, אני השם אלוקיכם. מה זה אחרית כראשית? מסבירה הגמרא, ביציאת מצרים, אחד מחמישה ניגל. 50 יצאו בני ישראל ממצרים, רק 20% ניגלו. 80% מבני ישראל מתו במכת חושך. כשבחו קבר אותם, הרג אותם בחושך וקבר אותם. למה ככה? הם לא היו מחללי שבת, הם לא היו הומואים, הם לא היו גנבים. לא היה עוד תורה. זה היה לפני מתן תורה, התורה קיבלנו רק אחרי יציאת מצרים. רק דבר אחד היה בהם, הם סירבו לצאת ממצרים. הם אמרו לקדוש ברוך הוא, תשאיר אותנו פה, סבלנו מספיק, היינו 86 שנה בגטו, בעבדות, הרגו לנו פה ילדים, תן לנו לחזור לבתים שלנו פה במצרים, וכל מה שאתה רוצה נעשה פה. והשם אמר, אני רוצה שתצאו איתי למדבר ולארץ הקודש ולבנות את בית המקדש ולקבל תורה, והם סרבו לצאת. רק מי שרצה לצאת מכל הלב נגאל ממצרים. אחד מחמישה, אומרים חז"ל, בגאולה בסוף היא תהיה בדיוק כמו ביציאת מצרים, אחד מחמישה.
חמושים, מה פירוש? 20%. והיום שימו לב למצב של עם ישראל. 20% שומרי שבת, 80% מחללי שבת. וזה, אם היום במשיח, אף מחלל שבת לא יכול להיגאל. אף מחלל שבת לעולם לא יכול שיהיה לעולם הבא. גם אם הוא נותן צדקות, והוא בן אדם זהב ובן אדם טוב. בגלל ששבת זה אות עם בורא עולם. זה הדבק, זה הלחיצת יד, זה הבסיס. השבת ניתנה לנו לפני מתן תורה. הקדוש ברוך הוא נתן את השבת כתורה בפני עצמה. עוד לפני התורה. זאת אומרת, זה ברית עם בורא עולם. הנה, אני מושיט לך יד. מעיף לקדוש ברוך הוא את היד. רוצה להיות גוי, עזוב אותי. רוצה להיות גוי? בבקשה. רק אל תבוא בתלונות אחר כך שיגיע הגאולה. לכן רבותיי, אני אוהב אתכם טוב. אני יודע, אני עכשיו הייתי בארץ באלול, לקחו אותי לכלא אשל לדבר לאסירים. היו בערך 50 אסירים. הרב של הכלא הזמין אותי, הלכתי בצהריים, זה ליד באר שבע. שם יושבים אנשים שמחכים למאסרי עולם. יש להם משפטים, 2, 3, 4. זאת אומרת, אני יושב כאן עכשיו מול 50 אסירים, אני לא יודע מה הם עשו, אולי אנסים, אולי רוצחים, אולי סוחרי סמים, אני לא יודע. אני רואה יושבים שם 50 איש, בכל הגילאים, מגילאים 20 עד גיל 50-60. נתתי להם שם שעתיים דרשה, אבל מה זה קטלנית? קודם כל הכנסתי להם חיים, למה הם היו כולם גמורים ושבורים. לא צריך לספר לכם מה זה כלא, כן? אמרתי להם, רבותיי, העולם הזה אולי אתם סובלים, אבל יש עולם שמגיע, שהוא נצח נצחים, ושם אין קץ לתענוגות שיהיה לכם אם תשמרו מצוות. כשגמרתי את הדרשה, היו שם אנשים עם דמעות, יורד להם דמעות. הם עמדו דום כמו חיילים, עמדו בשורה, לא היה אחד שהוא נשלק לי את היד. אחד רצה להשתחוות, להירמתי אותו, מה אתה עושה? אומר לי, כבוד הרב, הצלת אותם, זה היה לפני ראש השנה. כמה ימים לפני ראש השנה? בערך 3-4 ימים לפני ראש השנה. אמרתי, יש כאן מי, ראש השנה בשבת, יש כאן מישהו שהשבת ראש השנה לא ישמור? כולם צעקו, בטח שנשמור. בטח שנשמור. הרב בחוץ אומר לי, אני לא ראיתי בחיים שלי כזה. פעם ראשונה בחיים הם הבינו מה זה שבת. אמרתי להם, חידשתי לכם. כבוד הרב, חידשת לנו, לא ידענו מכלום מה זה. אמרתי, הנה, עכשיו אתם כולכם פה מניין 50, בשנייה אתם יכולים להיות צדיקים. ואמרתי להם, רבותיי, אני רוצה להגיד לכם דבר אחד, תדעו. החברה מסתכלת עליכם בצורה שלילית. לא יודע, אולי יש פה אנשים שרצחו, אולי יש פה אנשים שאנסו, אולי יש פה אנשים שהם גנבים, אני לא יודע, אני לא מכיר אתכם. אבל אם אתם פה, מאשימים אתכם בדברים קשים. אבל אני רוצה להגיד לכם שבעיני השם, כל מחלל שבת שמסתובב פה ברחובות, הוא פי אלף יותר גרוע מכם. ואם הם רצחו והם שמרו שבת, אז הם יהיו צדיקים? לא. לא, לא כתוב בתורה שמותר לרצוח. אסור לרצוח, אבל מי מקבל בתורה עונש יותר קשה מבורא עולם? מחלל שבת או רוצח? מחלל שבת פי אלף יותר גרוע מרוצח. פי אלף יותר גרוע מרוצח. ויקטור, פי אלף. רוצח לא כתוב עליו ונחרטה הנפש ההיא מישראל. מחלל רגע, לא, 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 מי שרצח מקבל עונש מוות. מי שרצח, אם היה סנהדרין, ובן אדם העידו עליו שניים שראו אותו רוצח, הורגים אותו על ידי חרב. אבל הוא עושה לפני זה וידוי, עושה תשובה, שמע טוב, עושה וידוי, עושה תשובה, מקבל על עצמו את הדין, הורגים אותו ויש לו עולם הבא. מחלל שבת ונחרטה הנפש ההיא, אין לו עולם הבא. ועכשיו תשמע טוב, רוצח שהוא שומר שבת. יש מאפיונרים בארץ, ראשי המאפיה, שהם באים בשבת, יושבים בבית כנסת, שומרים שבת. אבל מורידים אנשים, פרוטקשן, מה שאתה רק רוצה. אבל שומרים שבת. חלק מהם כבר שמו להם פצצות באוטובוס. באוטו, סליחה. פצצו להם את האוטו באמצע תל אביב, חלק מהם. אני פעם לקחו אותי לדבר לכל המאפיונרים בארץ, כי אחד המאפיונרים הגדולים פיצצו, שמו לו פצצה באוטו, ואח שלו ואבא שלו חזרו בתשובה מהדרשות שלי. זה אותו לילה בדיוק הייתי צריך לטוס לניו יורק. אז בדרך כלל, בלילה שאני טס, לא, אני לא עושה דרשה. אבל כבר לא היה לי איפה להכניס אותם. אמרתי, טוב, אני מהדרשה אלך ישר לשדה. באתי לשם, אני רואה עומדים שם שומרי ראש בדלת, ולאן אתה הולך? אני אומר לו, אני הדרשן. אתה הדרשן?
תסתכלו עליי. הם אומרים, לא, הם שומרי ראש של אלה שבפנים. רבותיי, אני ישבתי שם מול עשרות של רוצחים, כל המפורסמים, בלי להגיד שמות. כל אלה שאתם רואים בטלוויזיה, בעיתונים, כולם ישבו שם. באו לחלוק כבוד למאפיונר הזה שפיצצו אותו. שעתיים שם קראתי להם את הצורה, תביישו לכם, אתם הורגים אנשים של כסף, מוכרים סמים לילדים של, קראתי אותם. המארגן אומר לי, איך אתה לא פחדת, טוב שאחד לא הוציא אקדח ירה בך, הם משוגעים, יכולים היו להוציא אקדח להרוג אותך. אמרתי, לא יודע, משמיים השם נתן לי אומץ. עכשיו, תשמעו טוב, הם מילה לא דיברו. חלק מהם קמו ויצאו, אבל כיבדו. לא, לא, אף אחד לא התפרץ, לא הפריע. לא כמו פה. שיצאתי, אז הבן אדם שלי של האתר, קרא לדרשה, דרשה לאנשי עולם הבלוף. אז אחד המאפיונרים מתקשר למארגן, הוא לא ידע איך להגיע אליי, אני באמריקה כבר. אומר לו, תגיד לו שמהר יחליף את השם. אמרתי לו, אני לא נתתי את השם, זה הבן אדם בארץ יראה. אומר לי, מה זה עצבנים שקראת לזה אנשי עולם הבלוף? תראו מה זה. אבל אני אמרתי להם שם בדרשה, פעם היה איזה אחד שמת, היה לו לוויה. אבא של המת הזמין את הרב לתת הספד. כשהרב הגיע, הוא התחיל לדבר על המת. אמר, הוא היה איש עסקים מצליח, היה לו יכטה במדריד, יש לו שני ג'טסקי בחנייה, מכונית BMW הכי, הכי מוצלחת שיש. כל עסקה שהוא שם כסף תמיד הפך לזהב. היה לו חברות ובחורות, היה לו חליפה ורודה, עגיל מזהב, שעון, איך קראו לו, השעון המיקי מאוס הזה, ריצ'רד מיל. קיצור, שמעו טוב. והרב אומר, אז בא אבא שלה נפטר, אומר לרב, כבוד הרב, תחליף נושא, מה זה עכשיו שעון, בחורות? הוא גם נתן לעניים וזה עשה. הרב אומר, הרב ממשיך, והוא מה זה היה יפה, הוא סבא את השיער לבלונד, עשה השתלה ביוון. פתאום אנשים התחילו לצעוק, בוז, מה זה, מי זה הרב הזה המוזר הזה, מה זה פה, בא לבייש את המת? אז כבר התחילו אנשים לזרוק דברים. לא, זה רב, זה. אז זרקו עגבניות. אז הרב אומר, בסדר, בסדר, אני הולך, הבנתי, אתם לא רוצים שאני אשאר, אבל לפני שאני הולך, יש לי רק שאלה אחת לשאול אתכם. כל מה שאני אמרתי על הנפטר, היה או לא היה? היה לו יכטה, כן. ג'טסקי יש לו, שיער בלונדיני, עגיל, שעון מיקי מאוס, וילות, BMW, הכל היה או לא היה? אז למה אתם כועסים? באתי לשבח אותו על כל ההישגים שלו. כי כולכם יודעים שכל החיים שלכם זה בלוף מאלף ועטף. כולכם יודעים, רק אתם נרקומנים של העונג הרגעי. תן לי את הסטייק, תן לי את הבחורה, תן לי את הסם, תן לי את הכדורגל. כולכם יודעים שהחיים שלכם זה בלוף. שבאים ומכניסים לכם את זה בפרצוף, ברגע האמת כואב לכם. וככה נגמר. וברוך השם, אני מקווה שחלק מהם יפסיקו עם השטויות. אני פעם הייתי בדרשה בפתח תקווה, שהכניתי את האוטו, עמד, חיכה לי מישהו ליד האוטו. בחור, בריון כזה, שרירים. אומר לי, כבוד הרב, אני רוצה לספר לך סיפור עד שנגיע לבית כנסת. הולכים, אומר לי, תשמע טוב. אני מאמן כושר וזה, גרופים, ג'או ג'יצו, כל מיני. אני רואה אותו, בנוי טוב וזה. אומר, אני, פגש אותי אחד מראשי המאפיה, שאני אעבוד בשבילו כמחסל. 20,000 דולר לחיסול. זה העבודה. אני הולך, מחסל אנשים, והוא נותן לי 20,000 דולר. סגרתי איתו, לחצתי לו יד. יצאתי מהמקום, אני בא לאוטו שלי, אני בא מאחורה, אני רואה על הבגאז' דיסק. על הבגאז', לא יודע מי שם לו על הבגאז' דיסק. בדרך כלל שמים את הדיסק בדלת. הוא אומר, אני רואה משהו על הבגאז', אני מתקרב, אני רואה הרב יוסף מזרחי, מסילת ישרים. הבאתי לכם פה את הדיסק הזה. אני רואה דיסק, נהייתי סקרן. הכנסתי את זה באוטו, אני מתחיל לנסוע רבע שעה, חצי שעה, אני שומע את הדיסק, כולי צמרמורות, עשיתי פרסה, חזרתי לבן אדם, אמרתי לו, תשכח, אני לא מצטרף אליך. הוא אומר, תשמע טוב, עמדתי להיות רוצח, שמו לי דיסק על הזה, הפסקתי מיד, אמרתי לו, עזוב, תשכח מזה. הוא אומר, תראה מה זה, נהפכתי למכון כושר, אני מרוויח בכבוד, יש לי קבוצות שאני מאמן אותן, ואני חזרתי בתשובה, שמתי את הילדים שלי בישיבות. כל המשפחה שלי שומרים,
זכות הדיסק הזה של מי ששם לו על הבגן. שתחשבו מי זה המישהו הזה. מי שהולך שחילק דיסקים, שם לו את הדיסק, הציל פה דורי דורות של אנשים. רבותיי, לכן אני אומר לכם, כל עוד אדם חי יכול לתקן. ברגע שהוא נפטר, נגמר הסיפור שלו. אדם שעשה עבירות כל החיים שלו. כל החיים שלו, וחזר בתשובה. ממש לפני שהוא הולך ללכת לעולם הבא, עשה וידוי, אמר אני חוזר בתשובה, באמת. רגע, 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 רגע. לא, אמרת משהו קצת בעייתי. אמרת משהו קצת בעייתי. כמובן, שהאדם שנפטר בלי שום תשובה, בפתע, והאדם שנפטר אחרי שזכה לעשות וידוי ושמע ישראל ולבקש מחילה מהשם, אז ודאי שעונשו של זה לא דומה לזה, אבל צריכים לזכור, גם אם תחזור בתשובה בגיל זקנה, איזה זכויות יהיה לך? לא למדת תורה כל החיים, לא נתת צדקות כל החיים, כל החיים חיללת שבתות, אין לך על מה לקבל שכר, אז תצטרך לחזור בגלגול מההתחלה. אז אולי לא ישלחו את הבן אדם לגיהנום או לכף הקלע, שזה דבר גדול מאוד, אבל הוא יצטרך עוד פעם מהתחלה את כל החיים להתחיל. אז למה לחכות לגיל 60-70? עכשיו כבר תתחיל ברכות, ציצית, תפילין כל יום, מזוזות כשרות בבית, כל מה שצריך, לבוא לשיעורי תורה, להקשיב באוטו לשיעורי תורה, תתחיל לאגור לעצמך מיליונים ומיליארדים של מצוות, כי רק בסוף לבקש סליחה ולהתחרט ולפקוט, זה עדיף מכלום, אבל אתה בא נקי וערום, אין לך על מה לקבל שכר. סך הכל הצלת את עצמך מהרבה דין. וחוץ מזה, מי מאיתנו יודע מתי יגיע יומו? אם היינו יודעים... אתה יודע מה זה חוזר בתשובה אמיתי? זה אחד שהפסיק... אתם יודעים, בשביל להיות צדיק צריכים שלושה דברים. אחד, שמירת מצוות. לא לעשות עבירות ולשמור מצוות. זה ברור, כולם מבינים. נכון? אחד שלא שומר מצוות, הוא לא יכול בחיים להיות צדיק. זה גם הגויים מבינים. הדבר השני כדי להיות צדיק זה תיקון המידות. באת גאוותן לעולם, אתה חייב להפך לאדם ענב. באת קריזיונר עצבני, אתה חייב לעבוד על מידת הכעס. באת קמצן, אתה חייב להתפטר מהקמצנות, לפתוח בהשם ולתת הרבה צדקות. באת אדם לא צנוע, פרוץ בעריות, אתה חייב להתחיל להיות אדם צנוע, ירא שמיים. בתקנה, אתה חייב לעבוד על מידת האמונה שבורא עולם יודע כמה לתת לכל אחד לפי מה שטוב לו. זאת אומרת, ברגע שאתה מתחיל ללמוד תורה ומוסר, אתה מתחיל להקשיב לדרשות שלי חודש, חודשיים, שלוש, אתה אחרי שלושה חודשים לא מכיר את עצמך. אתה כבר רגוע, אתה כבר לא מקנה, אתה לא צר עין, אין לך כבר כעס, אתה נהפך לבן אדם טוב, אתה מכבד את אשתך. עכשיו, מקודם אמרתי לכם משהו ולא סיימתי. אדם שמכבד את אשתו, סגולה לאושר. ואמרנו שכל מה שקדוש ברוך הוא עושה זה מידה כנגד מידה. איך לכבד את אשתך שייך לאושר? תגיד, אתה מכבד את אשתך, אז אנשים יכבדו אותך. אתה מכבד את אשתך, אז היא והילדים יכבדו אותך. זה מידה כנגד מידה. אבל מה שייך אושר? התשובה היא ככה. אחרי חטא אדם הראשון, אדם הראשון קיבל כללה שהוא יביא את הפרנסה ביזע ועמל. והאישה שאכלה, הקדוש ברוך הוא קילל אותה בצער תלדי בנים, יש לה שלוש כללות. אחד, שההיריון, שעד שהילד יתבשל ועד שיצא, תסבול תשעה חודשים. שתיים, צער גידול בנים. עד גיל 18 היא עובדת יום ולילה לגדל ילדים. ושלוש, ואלישך תשוקתך והוא ימשול בך. כן, אז עכשיו תשמעו טוב. כיוון שהאישה היא אמורה להיות תחת השלטון של הגבר, אין פמיניזם בתורה. ובורא עולם אמר, בורא עולם אמר, מה בורא עולם אמר? בורא עולם אמר שואל אישך תשוקתך והוא ישלוט בך. אז אדם שמשחרר את אשתו מהשלטון שלו, נותן לה, לא בודק לה כל דבר שהיא קנתה, נותן לה יד חופשית, מביא לה עוזרת, נותן לה אוטו יפה ומכובד, אם היא רוצה קצת להגדיל את הבית, הוא נותן לה, זאת אומרת הוא זורם איתה, אף פי שהוא לא חייב, הוא עושה לפני משורת הדין, הוא ממילא העמל של להביא את הפרנסה, בורא עולם מוריד ממנו את העמל.
כמו שאתה ויתרת על מה שהאישה חייבת לך, אני מוותר לך על מה שאתה חייב לי. הכללה שלה, ביטלת אותה ממנה, אז אני מבטל ממך את הכללה שלך. לכן אלה שמכבדים את הנשים שלהם, טונות של כסף זורם להם. למה? כי הם לא צרי עין, נותנים לה ולא מצערים אותה ולא מבזים אותה. זה לא רק כסף. צריך גם לא להשפיל אותה, להעריך, לתת לה מחמאות. יש לי שיעורים שלמים בזה. אבל לפעמים הם מעצבנות, כבוד הרב. גם אתה מעצבן. טוב, אני נותן כמה דקות לשאלות, בכבוד. בעיקרון סיימנו. שאלות. שאלות, רבותיי. שאלות, לא? אין כבר, אתם רואים? אין שאלות. נגמר כל השאלות. בנג'י, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.